מכוון, התחלנו. ערב טוב! ערב מצוין! שלום, רביעי הגיע. הגיע סוף סוף. כל כך מהר. מה העניינים, שמעון? אני בסדר. אמצע השבוע... אמצע סוף, אמצע סוף. אמצע סוף, יש לזה תחושה כזאת של כאילו... כן. לא בדיוק סיימת, אבל זה כבר... אני אגיד לך מה זה יום רביעי. יום רביעי זה הפיק של השבוע. כן. זה הפיק, זה הפיק. זה שיא העשייה. שיא העשייה. שיא העשייה. ערב טוב לכולם, מה שלומכם? יש לנו כבר צופים? צופה אחד בינתיים, אני... צופה אחד, שלום לך, איך קוראים לו? נגלה, הוא קפץ לי האייקון של הוויורס, לא של המצופה. הבנתי. טוב, סבבה, ערב טוב לכולם, הלייב השבועי, אנחנו מצליחים להתמיד, זה לא פשוט, אבל אנחנו מצליחים. מכל הטירוף שקורה פה. כן, אבל אנחנו נהנים, באמת נהנים מזה, ואוהבים את זה, וכיף לנו לשתף, ו... כיף לנו גם קצת, שיהיה פה יותר מזגן. אה, לגמרי. כן, חם לי. זהו, אז הנה אנחנו בלייב השבועי שלנו, עם קפה שחור. תמיד חייב קפה שחור. חייב קפה שחור. זה לא אותו דבר. אי אפשר בלי. זהו, אין עוד מה להגיד בעבר. אי אפשר בלי, אי אפשר לטפל בגיטרות בלי קפה. זה חלק מהתהליך. אתה יכול לדמיין את העולם בלי קפה, העולם מפסיק לזוז. כן? כאילו זהו. זה הסוד הכי גדול פה בחדר. שום גיטרה לא מטופלת בלי קוס קפה. בלי קפה. זה המשפט. anyway, טוב, היום אנחנו בערב שכולו לספולים. yeah. כן. יש לי פה שתי דוגמאות ממש מגניבות להראות, ונראה גם עבודה, ומה עושים, איך עושים, נעשה דברים מעניינים. אז ככה. אגב, אם מישהו יוכל להגיב, אם הסאונד... כן, איך הסאונד, אתם שומעים אותנו טוב. אני יודע לכם מאוד. אבל עד אז, נמשיך. מגניב. טוב, אז ככה. יש כאן גיטרה של חבר מאוד טוב שלי, שהיא גיטרה מעניינת. גיטרה מעניינת. ואני רוצה להדגים עליה כמה דברים. אנחנו דווקא לא נטפל בה, אבל אני ארחיש עליה כמה בעיות נפוצות. אגב, לא רק בלספול, אבל גם. אז okay. איזה קייס בורדל, אה? וואה. כן, אז יש פה לס פול סופרים. כן. סאונד פצצה, תודה אלחנן. אלחנן, קק דילה. סאונד מעולה, גם תודה פז. אלן. יופי. יש לנו פה לס פול סופרים, שזה דגם אחד מהגבוהים, באמת, של גיבסון. בוא, תעשה לה כזה ראם. אני עושה לה, אני עושה לה. יפייה, באמת יפייפייה. וואי, ממש לס פול למוזיאון. עוד לא ראית כלום. היופי של הלספול הזאת היא מושקעת מכל זווית ובעיקר מהעובדה שיש לה בעצם מייפל בק. יש לה מייפל טופ ומייפל בק. ואין פה את התא של האלקטרוניקה. כלומר, נכון, נכון. כל הדבר הזה זה גיטרה. זה 100% גיטרה. זה בלי ה-waste. זה קטע, איך הם... עכשיו, איך מכניסים את הפוטנציומטרים ואיך הכניסו את האלקטרוניקה? זאת השאלה, נכון? אני מניח שזה שרצת לשאול. כן. אז בשביל זה הם עשו כאן את הפלטה של הפלאג יציאה מאוד רחבה. יש כאן כאילו פתח יחסית גדול. אז מכאן הכניסו את הפוטנציומטרים ומשכו אותם כמו שמושכים חוטים בקירות וכאלה. אז זה מכאן קורה. שמע כמו עבודה לא פשוטה. לא, לא נורא, עובדים בגיטרות נפח הכל אתה עובד במשיכות חוטים. כמו שמשכילים חוט בקיר, חשמל בקיר, אותו דבר, אחד לאחד. ופה זה מרחקים קצרים, אז זה לא כזה נורא. זהו, זו גיטרה באמת באמת מהממת, באמת אחת היפות. נשמע טוב אקוסטיקלי, אלקטריקלי, ברור. אז זהו, מה שאני רוצה להראות עליה, הרבה פעמים אנשים, אני רוצה לבדוק עליה את העניין של הסטאפ שלה לעומת גובה של נאט. אוקיי? תכף תבינו יותר על מה אני מדבר. הבחור שמנגן עליה, שהוא חבר מאוד טוב שלי, הוא אוהב גובה מיתרים מאוד נמוך, אבל מאוד מאוד נמוך. יש לו light touch, הוא מנגן מאוד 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 בעדינות. הגיטרה הכי נמוכה בעולם, הוא לא מוציא באזים. פשוט ככה, ככה זה באצבעות שלו. וזה גיטרה שטיפלתי לו בהרבה גיטרות בחיים, אבל זאת אף פעם לא, משום מה לא עברה אצלי. האמת שרק השבוע גיליתי שיש לו אותה. אז אמרתי לו, יאללה, תביא, נראה אותה קצת בלייב. ואז אמרתי לו, אח יקר, היא לא בסטאפ אופטימלי. כלומר, כלי מדהים, אבל היא לא בסטאפ אופטימלי.
ואיך אני יודע את זה, אוקיי? איך אני יודע את זה? אז קודם כל, כמו בכל כלי שאנחנו מטפלים, כבר כמה שבועות שאנחנו עושים את זה, אז אנחנו עושים evaluation של הכלי, הערכה, בודקים שכל האזורים הקריטיים, בטח בטח בלספול האזור הזה, נכון? שהוא שלם, שהכל שלם, חיבור צוואר לגוף, ופה הכל שלם, אוקיי? עשינו את זה. עכשיו, הדבר הבא שאני בודק זה הנק רליף. קודם כל, כמובן, אני מכוון אותה לפיץ' לפני הכל. שופים נשמע אותה. כן. נשמעת פיצוץ. מה שאני רוצה לראות, שהיא מכוונת לפיץ' שלה, אני רוצה לראות את הנק רליף. אמרתי לכם שבכל סטאפ, הנקודת אפס שלי, הנקודה שבלעדיה אני לא יכול לדעת סלש למדוד שום דבר, זה צוואר ישר. לפי זה עושים הכל, צוואר ישר. זה לא אומר שבהכרח אני אשאיר אותו ישר, אבל את כל העבודה, את כל התהליך אני אעשה לעומת צוואר ישר, ואחרי זה אני יכול להחליט אחרת. בסוף הסטאפ, בפיינטיונינג שלו, אני יכול להחליט אחרת. אתה מגניב? בדיוק, אז בוא תראה מה קורה כאן. אני רואה שהגובה של המיתרים הוא די נמוך. אוקיי. הוא די נמוך כזה לכל האורך של הצוואר. אתה יכול להתקרב אולי ולראות את זה ממש. אוקיי. אני אפילו לא צריך לקחת מדידות ולהראות כל מיני פילר גייג'ים וכאלה. כן, היא ממש קרובה לסריגים. כן, היא ממש נמוכה. אבל אני רואה דבר שמדליק אצלי נורה אדומה. אני בודק את הנק רליף, זוכרים? אזור החיבור צוואר לגוף. ואז אני... שריג ראשון אני לוחץ, כי אני רוצה לבטל את הגובה שענת מייצר, אוקיי? ואז אני איפשהו באמצע הצוואר, שריג 7-8, אני, תראו, אני רואה שיש רליף די גדול. אתה רואה את המרחק הזה שהמיתר עושה? זה, אני רואה שהוא ממש זז. ממש ממש, כי יש לו רליף די גדול. אוקיי? אז אני אומר לעצמי, רגע, צוואר לא ישר, כלומר יש פה בואו, which is okay, אבל המיתרים מאוד נמוכים. אז קודם כל הנמיכו אותו כאן בגשר. אוקיי. ואז אני מתחיל לחשוד שהנאט שלי גם נמוך מדי, אוקיי? אוקיי. זה אומר שעשו כאן איזשהו סטאפ שהוא, כנראה ש... אני תכף גם ידגים את זה, כנראה שבגלל שהנאט נמוך מדי, והוא לא מייצר מספיק גובה מעל השריג הראשון, אז שחררו צוואר. ברגע שמשחררים צוואר, אפשר באופן מלאכותי, פרקטי, לייצר גובה כזה. אבל זה אומר שאנחנו מחליפים בעיה בבעיה. כלומר, הנאט לא יזמזם, אבל הצוואר לא יהיה ישר. אוקיי? ואז נרצה להשיג בכל זאת גובה מיתרים נמוך, אז ננמיך את זה מכאן. ואז את הזמזומים נקבל כאן, וזה דבר ראשון שרואים גובה מיתרים כזה נמוך, עם צוואר לא ישר, או לפחות קרוב לזה, אז אתה יכול לדעת שהמיתרים כאן, בוא תשמע, תתקרב עם המיקרופון, יצקצקו. שומע את זה? כן. ממש ממש מצקצקים. כלומר, כדי להימנע מנת מזמזם, קיבלנו אוקטבה גבוהה מזמזמת. עכשיו, איך נוכיח את זה? כמו במתמטיקה, צריך הוכחה, נכון? אז אנחנו נכוון צוואר, נכוון צוואר לישר. אז דבר ראשון, אני אפרק את ה-brass plate. תגיד לי מתי שאתה רוצה, מתי שאתה רוצה שאני אקריא תגובות. אוקיי, אתה יכול. אתה יכול. תמיד, תוך כדי. שחר אולנסקי. שחר אולנסקי, אהוב ליבי. כן. חירור גיטרות רושם. וזה אומר רופא. ורוס פלדמן רושם, אבי תעשה לי ילד. בכיף אחי, בשמחה. אתה יודע שאיתך אני אעשה את זה. זה תמיד טובה גם להזכיר שאם יש לכם שאלות בכל רגע. כן, לשאול שאלות זה חלק מה... זה העניין. זה העניין. עוד דבר, אם אתם יכולים, במטותה, תשתפו, שנגיע ליותר אנשים ויהיה יותר מסיבת לספולים יותר גדולה פה. אגב, אנחנו עד אחרון הצופים, אנחנו לא ממהרים, אומרים יש לך לייבים של שעתיים, סבבה. אנחנו עושים את זה תכלס, קודם כל כי אנחנו ממש נהנים מזה, וכדי לייצר איזו קהילה כזאת של מי שבעניין. אז ככה, דבר ראשון אני רוצה, וזה דבר ששווה לראות, כשאני מתחיל לטפל בלס פול או כל גיטרה שהבורג צוואר שלה הוא עם איזה נאט כזה שאפשר
שהוא חשוף, שאפשר להגיע אליו. אוקיי. אני כבר, אתם יודעים שאני אוהב שמכלולים זזים, אני לא אוהב שיש להם חיכוך מיותר. אז אני קודם כל טיפה מרפא את המיתרים. אוקיי? נטלי קורן רושמת, כיף לראות אנשים שנהנים מכלי נגינה, כל הכבוד. Thank you, נטלי. אנחנו בהחלט נהנים, וזה כיף שרואים את זה. אז אנחנו, דבר ראשון, אני רוצה לפרק את הנט הזה. ממש לפרק אותו עד הסוף. אני מפרק אותו, לא צריך לפחד מזה אגב. מה זאת אומרת לפרק אותו? אני פשוט, זה בור, זה אום, שאני פשוט מוציא אותו החוצה. הוא ממש, אוקיי. הוא ממש אום. רון אביטן רושם, כיף לקבל מידע כזה. בכיף. זה אז, למה אנחנו עושים את זה. כן. אוקיי, יש לי פה את הבורג. האום הזה בעצם סוגר, נסגר כנגד הקיר הזה שיש כאן. אוקיי. מיישר את ה-truss rod. ברגע שהוא מתיישר, אז הוא גם מתחיל ליישר איתו את הצוואר. יש פה, ה-truss rod בפנים הוא עקמומי. ברגע שאתה מושך אותו, הוא מתיישר, הוא מיישר איתו את הצוואר. אוקיי? זה single action truss rod. אוקיי. אלה שאני יותר אוהב דווקא. anyway, מה שאני עושה, דבר ראשון, אני שם טיפה של שמן. אתה רואה? על הסברוג. רגע, אני מצטער שלקחתי לך את זה. וטיפה של שמן בנט עצמו, ואני מפזר את זה, לוקח איזה מברג נחמד כזה ומפזר טיפה את השמן. אני אוהב שמכלולים הם משומנים, כולל אלה. ואז אני מחזיר את זה למקום. אוקיי? למה? אני לא אוהב פריקשן, אני לא אוהב... גם ככה יש פה מתח, גם ככה הטרס עוד עושה עבודה קשה. אני לא רוצה להוסיף לו, אוקיי? עוד קושי מלאכותי, בגלל שטיפת שמן חסרה שם. אז דבר ראשון, אני עושה את זה. אחר כך אני מסתכל ואני רואה שהצוואר הוא קצת בבואו, לא צריך להיות גאון גדול ולא צריך פה סרגלים. אני מתחיל ליישר את הצוואר כשהמיתרים אגב רפואים לגמרי. אוקיי. ככה שאין לו ממש התנגדות, הוא עושה את זה בהליכה. אוקיי. ככה אני גם בודק את הכינות שלו. אני מסתכל איך אני מתקדם. אני רואה שאני מתחיל, כרגע אני ישר, אני רואה שאני מגיע לאיזשהו בואו. זהו, פה אני עוצר. ברגע שאני רואה איזה קשתיות קלה, פה אני עוצר. עכשיו, אני אכוון את הגיטרה חזרה. אוקיי. Okay. כל זה הטרסורד עשה בעצם בהליכה. למה? כי לא, הוא היה עושה את זה גם עם מיתרים מתוחים, אבל כשהמיתרים לא מתוחים זה עוד יותר פשוט בשבילו. שחר, אתה זוכר את המנואלה שפעם קנית לי? נו. תראה איזה יוקרה, היא עשויה מאבוני. בוא נשתמש בה לכבוד שחר. אגב, שחר. התחיל מהקודם. בערי ימיני רושם, צופה בכם מהודו, כיף שיש לייבים כאלה. מהוליווד? מהודו. מהודו! וואו, איזה יופי. ושחר שואל, מה זה סינגל אקשן ומה השעות האחרת? אז שנייה אחת, ההפעות השלישית היא שאני קופה פה מקור, ואני לא מוצא את הזווית של המזגן המדויקת. אז תשחרר את הטרס עוד במזגן. אגב, מזגנים משפיעים מאוד חזק על פיץ' של מיתרים, שתדעו לכם. זה יכול להיות הגיטרה בקרוב לחצי טון. ברור. ככה. זהו, מדויק. ככה, שחר, זה מה שאני אוהב, שאנחנו עושים איזה משהו וזה פתאום זורק לשאלות מסוג אחר, אז מגניב. יש שני סוגים של עיקריים של טרס רודים, אוקיי? יש גיטרות אגב שאין להם בכלל טרס רוד, זה קצת יותר נדיר, אבל זה קיים גם, שיש בפנים איזה קרבון פייבר או איזה סטיל רוד ששומר על הצוואר כמה שאפשר ישר. הקלאסי זה סינגל אקשן טרס רוד, אוקיי? שהוא רק יכול ליישר צוואר, הוא לא יכול לקופף צוואר, אוקיי? הרי, אני אראה לכם את זה ככה. הצוואר שלנו, בוא נגיד שבלי מתח מיתרים, זה מספיק ברור? כן. אני אקח משהו יותר גדול. אוקיי. זה יותר ברור, נכון? אוקיי, נניח. כן, נגיד שזה הצוואר שלנו, נגיד שבלי מתח מיתרים הוא ישר. לגמרי. עכשיו אני מפעיל עליו מתח מיתרים, הוא מתחיל להתעקם, הוא הופך לבננה, נכון? טבעי, כי אני מושך מכאן לכאן, אז אנחנו צריכים איזשהו מנגנון שייתן קונטרה, נכון? כן. יפה. אז בתוך הצוואר, חצובה בסינגל אקשן, חצובה תעלה עקמומית, מה שנקרא, היא תעלה שהיא כמו סמיילי כזה קל, אוקיי. שבתוכה מושחל מוט שהוא גם עקמומי, אוקיי? בצד אחד הוא נהגן, זה תיאור מאוד מאוד, אתם צריכים פה דמיון מודרך, צריך להראות איזה גרף בשביל להבין את זה באמת. צד אחד הוא נהגן, צד שני הוא בעצם מותח אום, כמו שראית, הראיתי לכם כנגד קיר. ברגע שאנחנו מותחים את האום, הרוד הזה, הקמומי, נמתח כמו שמותחים מיתר, okay. ואז הוא מתחיל להתיישר, הוא מתחיל להתיישר בתוך הצוואר. ברגע שהוא מתחיל להתיישר בתוך הצוואר, הוא מתחיל ליישר את הצוואר איתו.
אוקיי? קשה להבין את זה ממילים. אני יום אחד אולי אסרטט איזה משהו. Anyway, התפקיד של הטרסרוד, דבר שהוא well known, אבל בואו נתייחס שזה כאילו זה לא ברור מאליו, הוא בעצם לתת את הקונטרה שהמיתרים מעקמים את הצוואר, לתת קונטרה כדי שנוכל לשלוט ברמת העקמומיות של הצוואר. רוצים צוואר ישר, רוצים צוואר עם טיפה בואו, או back בואו. שזה אגב דבר שאני לא מכיר מישהו שמנגן ככה, כי באזור של הסיגובה ברור שהמיתרים יחסמו. אוקיי? אז זה סינגל אקשן. דאבל אקשן זה טרסרוד שהוא בעצם יושב בתוך תעלה ישרה, והוא יכול מעצמו, מעצם המבנה שלו, יש לו שם שתי מוטות, גם לכופף את הצוואר וגם, הוא יכול להקם את הצוואר גם לכאן וגם לכאן. כלומר, הוא פעיל לשני הכיוונים. אוקיי. אוקיי? שבוע הבא תזכיר לי, אני אכין את זה מבעוד מועד, אני אביא גם וגם את שני הסוגים ואני אראה לכם איך זה אשכרה פועל. מגניב. בסדר? אבל עכשיו ההסבר הזה ממצא. אז זה זה. יאל רושם, אלוף. תודה רבה. עכשיו בוא תראה מה קורה. עכשיו אני אכוון שוב את הגיטרה לפיץ', אוקיי? אוקיי. ונראה אם החשדות שלי נכונים, האם הנאט הזה נמוך מדי, אוקיי? כי אמרתי לכם, אני לא יכול לדעת כלום אם אין לי צוואר ישר. צוואר ישר זה האפס, זה משם אני, זה הזירו שלי, משם אני יכול להתחיל לדעת דברים, אוקיי? קודם כל תשמע. נחסמו המיתרים, אוקיי? אני טיפה טיפה אגביה אותם מכאן. רק כדי שנוכל להתחיל לדבר. נותן פה איזה פה. נעשה ככה. עכשיו אני לוקח את הסרגל, הסרגל שלי, שכמובן ששכחתי להביא אותו. נראה להם בינתיים את הגיטרה. גם היום. תשמע, זו באמת גיטרה ששווה להראות, אה? כן, יפיופה. טוב, אני אביא את הסרגל היותר ארוך. אין לי ברירה. אני שם את הסרגל, אני רוצה לראות את הריקוד המפורסם. אתם זוכרים את הריקוד שדיברנו עליו שבוע שעבר? כלומר, אני אשים פה איזה משקולת, אל תדאגו, זה בד, זה מגן עליה אפילו. אני רוצה לראות איך אני יודע שהצוואר ישר, מתחתי אותו קצת אובר, בסדר? ואז אני מניח את הסרגל בסנטר ליין, בדיוק באמצע הצוואר, בין מיתרים D ל-G, ואני רואה שהסרגל רוקד. אם הסרגל רוקד, זה אומר שהוא נמצא בעצם על איזה C גובה. נכון? יש לו פה סי גובה, ואני מניח כאן סרגל, ואז הסרגל רוקד על הסי גובה הזה. קצת כמו נדנדה כזאת. כמו נדנדה, בדיוק. אז עכשיו אני מתחיל טיפה להרפות את הצוואר, נגיעה, ואני רוצה לראות מתי הריקוד הזה נפסק. מתחתי בכוונה קצת אובר, כיוונתי לפיץ', ועכשיו אני רוצה לראות מתי הריקוד הזה נפסק. אוקיי? אני רואה שהוא כמעט נפסק, אני גם בודק את זה כמו שעשיתי קודם. ויש לנו צוואר ישר, אוקיי? עכשיו יש לנו צוואר ישר, ויש לנו כאן גובה מיתרים מאוד נמוך, כי זה מה שהשאירו קודם, למרות שאפילו הגבעתי קצת עכשיו. אני לוקח מפתח אלן של 1.5 מילימטר, בחיבור של הצוואר לגוף, שריג 16. אני רואה שהמיתרים ממש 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 קרובים. אז אני טיפה אתחיל להגביה אותם מהעוקף האחורי. כן, העוקף של הלס פולים אתה ממש... לפני שאתה יכול פשוט לסובב אותם ככה ביד. כן, לפעמים זה קצת תקוע אז אי אפשר. במקרה הזה יחסית בסדר, יש כאלה מקרים שאתה ממש לא יכול להזיז את זה. אוקיי. חוץ מזה שהיד שלי זה יד הנפץ. אוקיי, בוא תראה. הפילר שלי עכשיו עובר סבבה, אוקיי? אני אפילו אנמיך טיפה, כי טיפה הגזמתי. אתה רואה, הוא ממש עובר וטיפה למרים את המיתר. גם בבסים. זהו, גם שומעים כזה רשרוש. נכון, זה אומר שהוא נוגע במיתר. עכשיו אני אנסה לכוון שוב פעם לפיץ', אחרי שטיפה הרפאתי צוואר.
אוקיי? ואז אני שוב פעם אבדוק את ה... זוכרים שאנחנו עושים כל פעם טסטינג, אחרי כל מהלך אנחנו בודקים, אני שם שוב פעם את הסרגל, אני רואה שטיפה הרפאתי מיתרים, הפיץ' היה קצת גבוה, אני יכול, עוד פעם קיבלתי את הריקוד, אני יכול עוד טיפה לשחרר את הצוואר, עוד נגיעה. כן, אני אשים את זה כאן, שיהיה לי איזה קונטרה, שהגיטרה לא תזוז. זהו, עכשיו היא לגמרי צוואר ישר. איך אני יודע? ברגע שאני מניח אפילו משקל קטן פה למעלה, הסרגל שלי חוזר לרקוד. אוקיי? ברגע שאני עוזב, הסרגל שלי מפסיק את הריקוד. ואני גם אבדוק את זה בצורה הזאת. אני רואה שיש לי צוואר ישר. אולי אפשר. נגיע לתת לו עוד. עכשיו, למה עשיתי את כל זה? רציתי בעצם להביא את הגיטרה למצב שאני מכוון לה אקשן על בסיס המיתרים הקיימים, בלי כל המיינטנס, בלי שום דבר, כי חשדתי שענת הזה נמוך מדי. אגב, זה מה שאמרתי לחבר שלי לאלון, ענת שלך נמוך מדי. אם אני רואה אקשן נמוך ומיתרים שמצקצקים כאן וצוואר רפוי, אני יודע שעשו את זה כדי להתגבר על נט יחסית שחוק, כדי לא לפרק אותו, כי לא רצו להתמודד איתו, לא רצו להתעסק איתו, יכול להיות. עכשיו שימון, בוא תתקרב אליי, ותראה. בסטאפ החדש שיצרנו, שהוא סטאפ שאמור להיות נכון, אוקיי? פרמטרית, אתה יכול לראות שהמיתרים פתאום מאוד התקרבו לסרג הראשון. מיתר לה, תראה, הוא ממש מתיישב עליו. מיתר רה, כנל. כלומר, לא כל המיתרים, אבל גם אלה שלא הם מאוד מאוד קרובים. אז תשמע את הסאונד עכשיו. שומע את הזמזום הזה? ממש שומעים. G בסדר. הנה, D כבר מזמזם. לה, לא מנגן. אני יכול לקרוא לו לא מנגן, כי אם הוא ממש מזמזם בצורה הזאת. אוקיי? אז מה שזה אומר זה בעצם שהנט הזה הוא נט שעשה עבודה, ניגנו עליו. יכול להיות שגם מהמפעל הוציא אותו קצת נמוך, אוקיי? וזה נט שצריך לעבור בעצם פירוק והתקנה מחדש. אנחנו לא נעשה את זה עכשיו, כי זו עבודה, שחר אמר, כירורג, אז זה באמת עבודה כירורגית די מורכבת. לא עושים את זה על רגל אחת, אבל בגדול הנט הזה בעצם הוא מודבק, ממש יושב בתוך החריץ שלו, ממש חלק מהגיטרה, אפילו את הלקה מתיזים עליו, כלומר הוא ממש ממש הופך להיות חלק מהגיטרה. מה שאנחנו נצטרך לעשות זה לפרק אותו, זה לסטט את הקו של הלקה, כדי שיהיה פה חיתוך יפה, צריך טיפה לחמם אותו, טיפה מים חמים ואולי איזה מגייץ בעדינות, ואז לפרק אותו בצורה יפה, או להחליף אותו, או להגביה אותו, ואז לדרג את המיתר מחדש. עכשיו, זה למה, הרבה פעמים מדברים להחליף נט, לשדרג נט, זה למה מתעסקים עם זה. נט, בעצם התפקיד שלו, זה, יש לו כמה תפקידים. האחד, בעצם זה לייצר את הריווח של המיתרים, ולתת להם את המקום שלהם, כל מיתר והחריץ שלו. זה דבר אחד שענת עושה. ודבר שני שענת עושה, זה מייצר גובה, קלירנס מספיק מעל הסריג הראשון. ואם הוא לא עושה את זה, כמו במיתר לה פה, אז אנחנו נקבל, תראו איך נשמע מיתר סבבה, דוגמה, לה דיאז, אי דיאז, נשמע טוב, בפתוח, נשמע מזמזם, אוקיי? אז הנט הזה הוא קשל בעניין הזה, כלומר הוא לא מייצר מספיק גובה מעל הסריג הראשון. זה אומר שאם אנחנו רוצים לקבל סטאפ סבבה עם צוואר יחסית ישר, אם, אגב, בוא תראה עכשיו, האוקטבה העליונה הפסיקה לצקצק. אין צקצוקים יותר. כן. נקייה. אבל מה עשינו בעצם? החלפנו בעיה בבעיה. קודם היה לנו נאט שמנגן סבבה עם אוקטבה העליונה סתומה, עכשיו יש לנו אוקטבה פתוחה, אבל נאט שמזמזם. זה אומר שצריך לפתור את הבעיה מהשורש, והשורש הוא שהנאט הזה נמוך מדי. אוקיי? אוקיי. אז אם יש למישהו שאלות, בשמחה. זה הזמן. זה הרבה מידע, אבל רציתי להראות בעצם למה, כי הרבה פעמים אנשים אומרים לי, הייתי בטיפול כזה או אחר, החליפו לי נט. עכשיו, אני רוצה שאנשים יבינו למה מחליפים נט בכלל, למה מגיעים לסיטואציה שצריך בכלל להתעסק איתו, אוקיי? לפעמים הוא גבוה מדי, לפעמים הוא נמוך מדי, לפעמים הוא בדיוק כמו שהוא צריך להיות, אבל צריך להבין איך מגיעים למצב שבכלל צריך להתעסק איתו. כי בלס פול, שהוא שתול פה כל כך כחלק אינטגרלי מהגיטרה, לא הייתי רץ לעשות את זה, אוקיי? אבל במקרה הזה, ברגע שאני רואה שהמיתרים לא מנגנים בפתוח, אז אין ברירה, צריך לעשות את זה.
אוקיי? אוקיי. אז תגידו ביי ביי ללספול סופרים המהממת הזאת, שנתנה לנו את ההזדמנות לדבר קצת על העניין הזה. משה שואל, משה בן שואם. שואל, משה בן שואם. יש לי שאלה, איך לא נתנו לך תואר דוקטור? יש לי תואר דוקטור של כבוד מאוניברסיטת ניו דלהי, אני יודע. ניו דלהי. עזוב אותך מתארים. אנחנו לא בתארים, אנחנו באהבה הגדולה לדבר הזה. זה באמת, זה התואר הכי גדול שיש. אז כן, מחר אני כבר אמשיך את הגיטרה של אלון. ונעבור ללספול הבא. אני אמרתי היום זה ערב לספולים, אוקיי? וכאן אנחנו כבר נדגים טיפול from A to Z. לחיים, חבר'ה. יש לנו צופים? יש לנו קצת צופים? מישהו מתעניין? יש לנו קצת, יש לנו 13 צופים כרגע. 13 צופים, חבר'ה, לשתף, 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 לשתף. לגמרי. כן, כשנגיע לאנשים, זה יהיה ממש נחמד. זה הקבוצה הקטנה שלנו, אבל יכולה להיות הרבה יותר גדולה. מקומות הפתוחים. אחלה. טוב. יש כאן Les Paul Special, שזה בעצם, הראיתי לכם קודם גיטרה מאוד יקרה, ועכשיו אנחנו הולכים ל... יש פה את המכסה שאני אסגור אחר כך לגיטרה, לסופרים. וזה בעצם נראה לי הדגם הכי זול בסדרה. ממה שגיבסון מציעים לדעתי. כן, נכון, אבל אחלה גיטרה. זה גיבסון. כן, אין לי מניות שם, באמת שלא. אבל אחלה גיטרה, כאילו, אתה יודע, הם מורידים קצת בפיניש וכל הברק וזה. קצת שני, גם אתה מסתכל על הגיטרה הזאת ומשאירים לקטע, כאילו, זה לא העיצוב המטורף הזה שהם עושים על גיטרות היקרות יותר, אבל הם עדיין משאירים לה איזשהו קטע. ואני חושב שהיא יפה. היא יפה, והאמת שאני גם אוהב גיטרות שיש בהן כמה שפחות לקה. הלקה קצת סותמת. אז גיטרה מגניבה, כן, היא פחות וואג'רס והרבה גיטרה, made in USA, מגניבה לגמרי. אגב, גבר רושם, יש צופים, יש. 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 יש! טוב, וזאת אנחנו נעשה from A to Z. אז פה אני אראה לכם כמה דברים ממש ממש מגניבים. רגע, מה זה? עמית לוי רושם, אבי המלך, תן לנו את האקורד המפורסם שלך. בבקשה, עמית. האקורד היחיד שלי. ככה, אז קודם כל אנחנו טיפול, אוקיי? אמרנו, מתחילים, זה ה-OCD, ה-OCD זה טקסים, אוקיי? אז הטקס הקבוע במקצוע הזה להיות פרופיל OCD זה מצוין. הטקס הקבוע הוא בעצם לבדוק שוב צוואר, אוקיי, את הזווית ראש, לראות שהכל שלם, חיבור צוואר לגוף, לראות שכאן הכל שלם, הכל מודבק, הכל קורה. זה מאוד חשוב. אתה יודע, אתה לא רץ להתחיל טיפול, פתאום אתה תגלה שיש לך צוואר עם סדק או שבר, כלומר, אתה צריך לדעת את כל הדברים האלה מראש. אוקיי? א' ב', מה שאנחנו נעשה כאן זה ככה. אז בדקנו את החיצונית, היא סבבה. אני לא מתייחס לכל מיני פגמים קוסמטיים קלים, זה פחות מעניין. אני מדבר על דברים יותר מהותיים כמו הדבקות שנפתחות, אוקיי? ברמות האלה. וקודם כל נכוון אותה. הנה עמית, קבל. אחלה. ואז אני רוצה בעצם שהיא מכוונת לראות בעצם את המצב הנוכחי שלה, אוקיי? מבחינת הסטאפ. למה אני עושה את זה? כי אני רוצה לנסוע לאנשהו, אוקיי? אוקיי. אני רוצה להגיע לאנשהו, מ-A ל-B. אז אני קודם כל צריך להגדיר את איפה אני נמצא, אוקיי? מה יש, האם הצוואר ישר, האם הוא כפוף, עד כמה, אוקיי? מה הגובה של המיתרים בעוקף, מה הגובה של המיתרים בנת, כמו שראינו קודם, בסדר? אז אני צריך קודם כל להבין איפה אני נמצא, איפה אני עומד. מכאן אני אדע לנווט את השלבים ואת הפעולות, לאן אני רוצה להגיע. אז דבר ראשון, שוב, אני בודק את העוקם צוואר. ואני רואה שגם צוואר די רפוי, הוא לא רפוי כמו הסופרים. אתה יכול לראות את זה. אבל הוא קצת רפוי. אז אנחנו, כמו שאמרתי, נקודת האפס היא צוואר ישר. אז דבר ראשון, מה שאני אעשה, שימון, תנחש מה הפעולה שאני הולך לעשות. להחליף את כל המיתרים. לא. להחליף את הפיקאפים. לא. להחליף פיקאפים. לא. לנקות הפוטנציומטרים. לא, אחר כך, כן. נכנעתי, מה שובה? מה שעשיתי קודם, חבר'ה. אנחנו מרפים את המיתרים, דבר ראשון, אוקיי?
זה בלס פול. ואני רוצה לכוון צוואר, אז לפני שאני מכוון צוואר, אני עושה את אותה פעולה, אני מפרק את הטרס נאט, את האום החמוד הזה. רואים? כן. אוקיי, מפרק אותו לגמרי. הנה, יצא. יש לנו פה את החמוד הזה, את החבר הזה. נותן לו טיפה שמן, לא הרבה. נגיעה. כן. אוקיי, ואותו דבר אני עושה באום. מפזר אותו קצת ככה עם הברג, את השמן. ומחזיר את כל הסיפור הזה פנימה. לא רוצה פריקשן מיותר. סובב אותו. כמו שדיברנו בהתחלה, לגבי... אתה אומר מכלולים? מכלולים. זה שפה מאוד של נשקייה, אני יודע, אבל מה לעשות? שריונר זה תמיד זה נשאר שם. אוקיי? אז עכשיו שיש לי את הטנת משומן, אני מתחיל להדק אותו. אני מסתכל קודם כל. אני רואה שהצוואר יחסית רפוי, אי אפשר יהיה לתפוס את זה במצלמה. גיטרה לא בפיץ', אבל אני יעדק אותו לפי פיל. אסור להגזים עם זה. ברגע שאני רואה שאני מקבל בואו קטן, כלומר הצוואר מקבל איזושהי קשתיות, כמו שהראיתי עם ה... בואו קטן, לא הרבה. אז אני עוצר. כל זה תחת מיתרים רפואיים כרגע. אוקיי. אוקיי? עוד נגיעה, אני מרגיש התנגדות כבר. עצרתי. תודה רבה, כבר לנגב את השמן. זה לא עושה נזק, זה שמן שושי כזה וחמוד. ועכשיו נכוון את הגיטרה לפיץ'. בסדר? אגב, שאלה שאני רוצה לשאול. כן. אתה אמרת מקודם לא לפתוח יותר מדי את ראסל. מה יכול לקרות? הוא יכול לפרוץ החוצה דרך העץ. הוא יכול ממש לשבור את האזור הזה או להפריד את הפרטבורד מהצוואר עצמו. הוא יכול לעשות נזק, הוא יכול להישבר גם. למרות שהוא ישבור את העץ לפני. זה דבר שצריך לדעת לעשות, לכוון צוואר דבר שצריך לדעת לעשות. אני לא בעניין של להפחיד וכאלה, אבל ראיתי כבר נזקים שאנשים עשו. זאת אומרת, צריך... זה לא להפחיד, אבל מצד שני לדעת שזה... כן, שזה ריסקי. עכשיו, גם כל גיטרה, הטרסטרוד שלה קצת מתנהג אחרת. תמיד שאני ניגש לטרסטרוד, אני ניגש אליו כמו אל כלב שאני לא מכיר. אוקיי. כלומר, אני מאוד פמיליאר עם עולם הכלבים, אבל אני ניגש אליו כמו כלב שאני לא מכיר, כי הוא יכול לדפוק לי ביס ביד. אז אני ניגש אליו ממש ממש בזהירות, מנסה להכיר אותו, לראות מי הוא, מה הוא, ליטוף קטן, ורק אז אני נכנס לפעולות יותר משמעותיות. אלי, וזה נכון שזה לספול סטודיו? נכון, לספול סטודיו. סטודיו או ספשייל? סטודיו. סטודיו, סליחה. כיוון, כאילו אני הולך להופיע עכשיו, אני רק רוצה לכוון את הגיטרה כאשר הצוואר מתוח, אני עוד לא יודע עד כמה. עכשיו אנחנו נשים סרגל, אותה פעולה בדיוק אנחנו הולכים לעשות, אוקיי? ולראות אם אני מקבל ריקוד. ואני רואה שאני לא מקבל ריקוד. יופי. אוקיי, זה אומר שהצוואר שלי לא ישר, זה אומר שאני צריך למתוח אותו עוד טיפה. דולף שואל אם תוכל לעשות וידאו גם לבסיסטים. בטח. בוודאי, אנחנו מאוד רוצים לעשות את זה. בקרוב, בקרוב. בדיוק. דולף, הקדמת אותנו ממש בקצת. ואלי שואל, לא שואל, אומר, יש כאלה של אפיפון, חברה בת של גיבסון. כן, והיום אנחנו ספציפית עם גיבסון. רצינו להראות, זה אפילו לא עניין של גיבסון. רציתי להראות בעצם סטאפ של לס פול. לס פול מבחינתי זה המודל. זה יכול להיות גם של חברה אחרת. המתכון פה הוא לס פול. שורט סקייל, סינגל קאט, אוקיי, זווית ראש, מכלולים מהסוג הזה, טיונומטיק טיילפיס. איך מתמודדים עם הדבר הזה? עד היום עשינו גשר צף, סטרטים, דברים כאלה.
בואו נראה קצת לספול. אוקיי? הצוואר שלי ישר. אלי גם שואל מה ההבדלים ביניהם מלבד המחיר. אני מניח שהוא מתכוון בין אפיפונים לגיפסונים או בכלל. תשמע, הגיפסונים הם מיוצרות בארצות הברית, כאילו רמה מעל, גם בחומרים, גם בהארדוור, האפיפונים כאילו זה ליד, זה פחות, הם אחלה אגב, אבל הם לא באותה רמה, מה לעשות. עכשיו אני בודק שוב בסריגה 16, את הגובה שהאוקף מייצר לי, אני רואה שהוא טיפה גבוה, אני אנמיך אותו. פה יש את הנעילה. אז בואו אני יכול לעבוד את זה ככה. איפה אתה? מה זאת אומרת נעילה? אני יכול גם... שנייה אחת. לסובב את הרכיב הזה עם מפתח הלם. שזה נחמד. הבנתי. כי הוא הולך קצת קשה. פה יד הנפץ לא עזרה. קיצור, הגעתי. אז אני עם צוואר ישר לגמרי, גובה מיתרים כמו שרציתי. שוב, זה לא הסטאפ, זה רק עדיין בשלב של לבחון את זה. חוזר לפיץ' כי שיניתי דברים. גרגור שואל, האם באקוסטית גובה סריג 16 הוא גם 1.5? לא, באקוסטית אנחנו נותנים יותר גובה. גם לא בכלל סריג 16, זה סריג 14 בדרך כלל. הנקודת חיבור של הצוואר והגוף. אתה יכול לראות אגב את הלייב של שבוע שעבר, הוא היה בדיוק על זה, על אקוסטית, אמנם עשינו את זה על ימה, לא יודע אם שאל על מרטין או מה? אקוסטית. זהו, עוד שיטה שאני יכול לדעת אם הצוואר ישר או לא, אם אני מקבל זמזומים משמעותיים בסריג הראשון, ראיתם אותי עכשיו טיפה משחרר את זה, אם הייתי מקבל זמזומים משמעותיים בשלושה, ארבעה סריגים הראשונים, אני יודע שאני בבקבואו. אוקיי? מעבר לסרגל, מעבר לעין, מעבר להכל. עכשיו איך אני יודע שהנט כאן תקין, אוקיי? בניגוד למה שראינו קודם, בוא תתקרב שימון. קודם כל אני רואה את הגובה. הנט מייצר גובה סבבה. כן. בכל המיתרים. יש הרבה מקום לזוז. כן, אתה רואה את זה? רואים את זה? כן. יפה, ואז אני גם מקשיב לזה. נקי. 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 אוקיי? אוקיי. זה אומר שהנט הזה, כלומר, עשיתי את אותה בחינה, גיטרה אחת לא עברה טסט, והגיטרה השנייה כן עברה טסט, אוקיי? אני חייב לדעת את הדברים האלה. אני חייב לדעת הכל. חייב לדעת. זהו. עכשיו אני רוצה לעשות עוד בדיקה. אז אמרנו ככה, יש לנו צוואר ישר, יש לנו נט שאנחנו סומכים עליו, שאנחנו יודעים שהוא בגובה הנכון. יכול להיות שטיפה נשקיע בו קצת איזה שייפ קטן, כי הוא קצת רוף, אתה רואה? אוקיי. קצת כזה מרגיש קצת גס. כן, הוא גם... ניתן לו קצת שירות עוד מעט. לא יודע אם רואים את זה בצבא, אבל רואים קצת שהוא כזה... כן, כאילו נייר ליטוש גס כזה. כן, עוד כזה. יצא. סבבה. גם הסריגים, אני מרגיש קצת שהם קצת חותכים לי את האצבעות. אגב, זה הגיטרה של שימון שמצלם אותנו עכשיו. כן, לא רציתי לגלות את זה, אבל... אני יכול לגלות. אז שימון, אנחנו הולכים לפנק לך את הצורה היום. שמע, אני לא מתנגד. כי אני רוצה להראות כמה שיותר פעולות, כאילו, מגניבות, שאפשר לעשות. יפה. בואו נדבר שנייה אחת על הרדיוס שהאוקף מייצר בלס פולים. אוקיי? הקלאסי, הרדיוס הקלאסי של... רדיוס זה הקשתיות של הצוואר. כן. הסריגים הם קשתיים, הפרדבורד הוא קשתי. בלספול הקלאסי הוא 12, אוקיי? אוקיי. יש כל מיני מודרניות שכבר עשו אותם קומפאונד, מתחילים ליותר עגול, נגמר ביותר שטוח. אני מדבר אתכם על קלאסי, זה קלאסי, אוקיי? זה לא איזה משהו מודרן. 12, זה הרדיוס. אני יודע את זה, אני אפילו לא צריך למדוד את זה, אוקיי? עכשיו, איך אני בודק מה הרדיוס שהטיונומטיק מספק לי? בוא תצלם כאן, אפשר לראות שיש לך את כל האוקפים של הטיונומטיק, אוקיי? אוקיי. אתה רואה שהם בגבעים שונים, הם מייצרים איזשהו רדיוס, הם מייצרים איזושהי עגלוליות כזאת. אגב, טיונומטיק זה מה בדיוק? זה הרכיב הזה, הוא נקרא טיונומטיק. שממש... זה השם שלו, הוא לא אוטומטי באמת, אבל זה השם שלו. אוקיי. וזה נקרא טיילפיס, אוקיי? עכשיו, לכל עוקף יש כאן חריץ שהמיתר יושב בתוכו. אתה רואה, המיתר נתקע בפנים. קצת כמו... איך קוראים לזה? קצת כמו סאדל של האקוסטיות. זה סאדל, לגמרי. כל אחד כזה נקרא עוקף, נקרא סאדל, אוקיי? אבל יש כאן שישה סאדלים,
שכל אחד מייצר גובה, ובסוף, בסיכום של הכללי, הם צריכים לייצר רדיוס של 12, כמו הצבא. עכשיו, זה, אתה יודע, בעולם מושלם, אתה אומר, ברור שיש שם 12. אז זהו, שלא. אם נבדוק, אנחנו הרבה פעמים יכולים לגלות שזה לא נכון. אז איך, איך אנחנו בעצם בודקים את זה? אנחנו לוקחים קאפו, אוקיי? שמים אותו איפשהו בסרג השלישי. אני רוצה לבטל את הגובה שענת מייצר לי. אני רוצה עכשיו לקחת רדיוס, אני רוצה שהמיתרים יקבלו את הרדיוס של סריג. אוקיי. הוא רדיוס שאני הרבה יותר סומך עליו מאשר הרדיוס שהחריצים של ענת מייצרים. אוקיי? כי שם זה יכול להיות ככה, יותר גבוה, פחות גבוה. סריג זה אמין מספיק בשבילי. אוקיי? אוקיי. ואז אני לוקח את החבר הזה, שזה מדיד רדיוס, שכתוב עליו 12. אוקיי? עכשיו, מה זה בעצם רדיוס 12? אני אומר דבר שאולי הרבה אנשים כבר יודעים, אבל שווה להגיד את זה, כי יש אנשים שאולי מתביישים לשאול. אנחנו לוקחים בעצם מעגל שרדיוסו הוא 12 אינץ', אוקיי? וזה קטע מתוך המעגל. אוקיי. קטע מתוך מעגל שרדיוסו הוא 12 אינץ'. זה רמת הגלוליות שלו, אוקיי? אוקיי. זה רמת הגלוליות גם של הסריגים פה. זאת אומרת, ככל שהרדיוס יותר קטן, אנחנו מקבלים... רדיוס יותר קיצוני. כאילו, אוקיי. נכון. ככל שהרדיוס יותר גדול, אנחנו מקבלים... בדיוק, אנחנו מקבלים רדיוס יותר שטוח. 16, 20, דברים כאלה, אוקיי? עכשיו, מה שאני עושה, אני מכניס את הרדיוס גייג', אני אוהב לעשות את זה כשהגיטרה מוגברת, כדי שאני מקבל אינדיקציות של שמע, אוקיי? תסתכל מה אני עושה, אני מכניס אותו בין שני המיתרים האמצעיים. וזה בעצם אנדרסטרינג רדיוס צ'קינג, אני עושה מתחת לנקודה, מה שחשוב זה התחתית של המיתר, לא הקטע העליון של המיתר, כי זה מבטל את האובי, זה מבטל את האפקט שהאובי מייצר. אוקיי. התחתיות הן אותו דבר, אוקיי? שם אותו בין D ל-G, ומתחיל לפרוט בעדינות, ולראות האם אני מקבל מיתר שכן מנגן או לא מנגן. ואני רואה שוואו, נחסך מאיתנו היום להדגים משהו, אבל אני יכול, אני אדגים את זה בכל זאת. אנחנו מקבלים שכל המיתרים מקבלים מיוט, אוקיי? שים לב. יכול להיות שבגלל שטיפלנו בה לא מזמן, נכון? שימו, לפני איזה חודשיים עשינו קצת משהו. קצת יותר, אבל כן. כן, אז סידרנו את זה. אוקיי, אז אני אבדוק את זה גם על הסופרים עוד רגע. אוקיי. רק בשביל הבדיקה שזה יהיה מגניב כזה. אז הרדיוס פה הוא 12 פרפקט. אני מאמר שאנחנו תיקנו את זה, אני ואתה, כשעשינו לה את הסטאפ לפני חודשיים, שלושה. אז פה הרדיוס פרפקט, כי אתה רואה שכל המיתרים מקבלים מיוט, זה אומר שהם כולם נוגעים בעצם ברדיוס גייג'. בוא ניקח שנייה אחת את הסופרים ונראה אם זה גם קורה שם. אוקיי? צורך התזכורת, אנחנו טיפלנו היום בשתי גיטרות, מטפלים עדיין בשתי גיטרות. יש לנו שתי אקזמפלריות שעוזרות לנו להדגים דברים וכל מיני בעיות נפוצות בלס פול. אוקיי? אני אעשה את אותה בדיקה פה, אוקיי? שם את זה הסריג השלישי. מגביר אותה. מכניס את הרדיוס גייג'. הנה, ואני רואה שכאן, מיתר ג'י נגיד מנגן. זה אומר שהוא גבוה מדי, אוקיי? מי לא מנגן? E לא מנגן, B לא מנגן, G ממש מנגן, זה אומר שהוא קצת גבוה, D סבבה, A סבבה, ומי סבבה. איך שעושים את זה, אין כאן הרי כמו בסטרטים ברגים של כיוונון גובה, אוקיי? אנחנו פשוט לוקחים, אני יודע שהמיתר הזה הוא 16, הוא מידה, סליחה, 0.17, בגלל שזה מיתרים 0.10, אוקיי? אני לוקח פייל כזה של נגיד 20, זה תהיה 3 אלפיות מעל, ואני מתחיל טיפה להוריד חומר, בעדינות. ממש להוריד את המתכת עצמה. כן, להעמיק את החריץ, בעדינות. ואז אני מחזיר את המיתר. הנה, הוא כמעט שותק, בוא תראה. הוא עוד קצת מנגן. כולם שותקים, כולם במיוט, ורק הג'י עדיין מנגן. בואו ניתן לו עוד טיפה. מזיז אותו הצידה. אני, אגב, מלטש בזווית שהוא מגיע לטיילפיס.
טיפה לה, בעדינות, מעמיק את הדבר הזה. לא הרבה, לא רוצה לפספס. מחזיר אותו. ובודק. הופה, הנה הוא בשקט. אז יש לי עכשיו את כל המיתרים במיוט, אוקיי? מגניב. עכשיו, אם הייתי מגיע למצב, נגיד שאותו דבר, הייתי אמור לעשות עם כל שאר האוכפים במידה, והייתי רואה שיש כל מיני פערי גבהים. אגב, אפשר לראות, ננסה לצלם את הרדיוס. תראה אתה מצליח, כן, אפשר כן. לראות שהג'י פתאום לא בולט, הוא נראה בדיוק כזה חלק ממשהו מאוד אורגני. כן, מאוד אגרגל כזה. רדיוס 12. שום דבר לא בולט ואתה רואה שזה הולך בצורה קשתית. כן. כן, שה-D וה-G הם ב-C גובה. הם הפיק של הרדיוס בעצם. אז זהו, אז ככה מתקנים רדיוס ב-Less Paul, אוקיי? אז הנה. הסופרים עזרה לנו בעוד דבר היום. תודה לך. נחזיר אותה לקייס. אוקיי. אז אחרי שהבנו שהגיטרה הזאת מוכנה בעצם למיינטננס, סיימנו את שלב הבדיקות, מוכנה למיינטננס, כי ראינו שהכל תקין. אנחנו לא צריכים לתקן פה שום דבר. הרדיו שלנו פרפקט, הנאט שלנו סבבה, רק יעבור טיפה שייפ חיצוני כזה, כדי שיהיה יותר נעים, פחות אג'י, פחות שפיצי. בסדר? הדבר הבא שאנחנו עושים, ומתחילים את השלב של המיינטננס, אוקיי? יודע מה, אני אעשה אלקטרוניקה. דבר ראשון, אני אעשה את זה אפילו על בסיס המיתרים הקיימים, אני עוד לא אפרק אותם, כי אני רוצה לקבל סיגנל. אוקיי? מה שאני אעשה, אני קודם כל אפתח את הפלטה האחורית. חבר'ה, אם יש שאלות, זה הזמן. לגמרי. פה יש את הגרסה היותר מודרנית של גיבסון, שזה יושב על PCB. אוקיי. במקום חוטים שמחברים הכל, זה יושב על PCB, וכל החיבות נעשה בעצם בצורה כזאת. מגניב. Which is אחלה, כן? סבבה. זה מאוד convenient, מאוד נוח. כן, פחות מסורתי. אני אישית אוהב point to point, זאת האמת, אבל זה מגניב. כאילו, מגניב, הכל עם חיבורים, ניתוקים מהירים, מגניב להלאה. מה שאני עושה זה דבר ראשון, כשאני מנקה אלקטרוניקה, דבר ראשון אני רוצה לשאוב אותה. ממש, כמו שעכשיו אנחנו מנקים, כשמביאים אלקטרוניקה של גיטרה, זה כמו שמנקים מחשב. אוקיי, קודם כל אני רוצה להוציא אבק. אפילו יעזר בקומפרסור. צד אחד שואב, צד אחד מעיף. זהו. הדבר כזה זה בטוח לעשות לאלקטרוניקה ככה? לגמרי. מגניב. כן, הרבה יותר חזקה מה שנדמה לך. אחר כך מה שאני אעשה, אני אקח את הספרי מגעים שלי עם היותר שומני שהוא לפוטנציומטרים. אוקיי. בסדר? אני אשים את הקרית הכבדה הזאת כדי שתשמור לי על הגיטרה יציבה כאשר כל זה באוויר, ואני מתחיל להשפריץ בזהירות תוך כדי שאני מסובב את הפוטנציומטר. אתה ממש מסובב את הנום מהצד השני. ממש ככה. שהספרי בעצם יחלחל לכל האורך. ותוך כדי אני גם דואג כבר לנגב, אוקיי, את השאריות. לא רוצה סתם שיהיה פה חומר, למרות שהוא תכף יתנדף. זה חומר אגב שלא פוגע בפינישים, לא פוגע בשום דבר. אותו דבר אני אעשה לטון. סיים. ושניים האחרים. תוך כדי שאני מסובב. ננגב, והאחרון. זהו. ננגב, אני יכול לקחת גם את הקומפרסור שוט, ולהעיף שאריות של חומר. וננגב את זה.
כל הזז יותר חלק. מעבר לזה שהפוטנציומטרים שקטים ונקיים ונשמעים טוב, הם גם יאריכו ימים. הם עכשיו נקיים ומשומנים קצת, וזה ניתן להם עוד. אנחנו צריכים לחיות עשור, הם יחיו 15 שנה, שזה לא רע, של פעולה כל כך קצרה. אוקיי? עכשיו, הדבר המגניב באמת, וזו תקלה אגב נפוצה בלס פולים, זה המתג שלושה מצבים. אוקיי. אז לזה יש לי טכניקה מגניבה שפיתחתי, לא בשמיים. אבל טכניקה מגניבה לנקות את המתג. אוקיי? אז קודם כל אני סוגר פה. שימון, ספר לי משהו. נהיה את הגיטרה הזאת. תפרט. זה היה קצר. אני אסביר לך, באמת שאני זוכר טוב מאוד את היום שהחלטתי לקנות אותה. זאת אומרת שהיה לי קצת אקסטרה כסף בכיס. תמיד טוב. תמיד טוב. החלטתי שאני רוצה לקנות גיטרה חשמלית חדשה. היום זה היחידה שדרך אגב. אז אמרתי, אני מעורב בשני עולמות. אני... ברוק היפני? לא, עוד לא. זה היה לפני הרוק היפני? זה היה לפני. לפני הערה. הייתי... חזק במטל וחזק ברוק קלאסי. אז אמרתי עצמי, אני הולך להיכנס לחנות, ואו שאני יוצא עם טלקאסטר או שאני יוצא עם לספול. חשבתי שאתה בא להגיד או שאני יוצא עם קירן פלס או שאני יוצא עם לספול. אני יודע למה. ככה זה היה נשמע. טלקאסטר או לספול. אז אני בא לשם, ואני חושב לעצמי, יש לי מספיק כסף לאפיפון או לאיזה סקווייר. אני נכנס לשם, וזאת נמצאת בתצוגה, במבצע. דבר ראשון ש... 2,000 ומשהו שקל. משהו כזה. לא באמת, מחיר... 3,000 שקל לא עלתה, פחות. כן, אבל עדיין, אתה... אני... אתה אוהב את הסאונד שלה. בשנייה שהחזקתי אותה בידיים וניגעתי עליה, אמרתי, זו הגיטרה שאני לוקח היום. ועד היום יש לי אותה. מהמם. ואני באמת אוהב אותה. תתחתן איתה. יש לי בסם להתחתן איתה. טוב, זה המתג שלושה מצבים, אוקיי? מה שאני אעשה זה דבר כזה, אני רוצה בעצם להוציא אותו החוצה ולנקות אותו. בוא תתקרב. אוקיי. יש לי כאלה מספריים עם חספוס כזה, קלאם כזה, אני מחזיק את הרכיב מבפנים, מהאצבעות, ופותח את האום החיצוני, בצורה כזאת. אוקיי? אוקיי. שם הכל בצד ומוציא את הרכיב. כן. עכשיו אני עוטף את כל הדבר הזה. באיזה מגבת כזאת נחמדה, אוקיי? אוקיי. את החור הזה, אני טיפה אעשה לכם רעש. הרבה פעמים יש פה נשארת נסורת וכל מיני של פוליש, חומר, כל מיני חומרים, שאם נכנסים לתוך המתג שלושה מצבים, הם יוצרים ניתוקים. אגב, תקלה מאוד מאוד נפוצה בלספולים, מרימים לנק, פתאום הוא לא עובד, לפעמים כן עובד, לפעמים לא עובד, זה לכלוך במגעים, אוקיי? אז בוא תראה איך אני מנקה את המגעים בצורה יעילה, כן, תראה איזה יופי, אני ככה דוחף את כל זה לפה. יש לנו פה רכיב מגניב של סוויץ'קראפט, אתה נמוך יותר, אחלה רכיב. יש לך פה בעצם שתי לשוניות, אוקיי? כשזה באמצע, אתה יכול לראות, כשזה באמצע, בעצם שני הפיקאפים מקבלים מגע. ברגע שאני דוחף את זה, מתנתק כאן המגע, דוחף את זה, מתנתק כאן המגע. ככה אני שומע או ברידג' או נק, עוד שניהם ביחד. מגניב. אוקיי? אז האזור הזה של המגע בין הלשוניות, הוא זה בעצם שיכול ליצור את החיבור או את הניתוק במידה ויש לכלוך. אז דבר ראשון, אני ככה ריפדתי פה את הכל עם איזה מייקרופייבר. אני אשים פה עוד איזה מייקרופייבר, כי בא לי שיהיה לי נקי, אני לא רוצה, איך אומרים, ללכלך חצי מדינה. דבר ראשון, יש כאן שני ברגים, אוקיי? שמאדקים את כל הסיפור הזה, ואני אוהב טייטנס גם בזה. ואני רוצה לוודא שהם מהודקים כמו שצריך. אני רק מוודא. ואני רואה שהם מהודקים כמו שצריך. זה הכל. לראות שאין שום דבר לוס. זה אגב לא מובן מאליו שהם מהודקים. ואז אני לוקח את הספרי הפחות שומני, ודבר ראשון אני נותן איזשהו שפריץ כזה, אני פותח את הלשוניות, נותן איזה שפריץ, ככה. זה
סיבוב ראשון. סיבוב שני, מה שאני עושה, אני רוצה גם לייצר קצת ניקוי אמיתי. אז אני לוקח איזשהו דף ממו. אוקיי. לוקח מספריים. אני חותך לעצמי סטריפ כזה. אוקיי? משהו כזה. ואז אני מכניס, אני פותח את הלשוניות, מכניס את הדף בין הלשוניות, מרטיב אותו עם קצת ספרי מגעים, בלי להרטיב את הגיטרה, לא שזה יעשה נזק, אבל סתם לא בא לי, מרטיב, ממש מספיג אותו, ואז אני מושך את זה. אוקיי. ואז זה ניקוי אמיתי, כאילו ממש כאילו קרצפתי את זה. אוקיי? ואז אני שוב נותן לו איזה שפריץ קטן, צד הזה נקי. עכשיו אני הולך לצד השני, אותו דבר. אני מכניס את הדף, סוגר, דף כזה קלו, לא יכול לצאת. אוקיי? מרטיב את הנייר הזה, אתה רואה, הוא ממש סופג את החומר, הוא סופג. הוא הופך להיות נייר שסופג את החומר, ואז אני מושך, פשוט נותן לזה לעבור. אתה רואה? Okay. ואז כל הלכלוך נשאר על הדף, ונותן לזה עוד איזה שפריץ קטן, ואז לקינוח וסיום, אני מייבש את זה, לא רוצה חומרים סתם שישארו. זהו. גרגור שואל איזה סוג נייר זה, ואם הוא לא משאיר שערות כלומר. סתם, נייר ממו, דף ממו, והוא לא משאיר שום שערות. סתם דף ממו. אוקיי. אוקיי? עכשיו אני יכול להוציא את כל הריפוד הזה, להחזיר את השייבות הנחמדות. האמת שאני אוהב לשים גם שייבת נעילה. שייבת נעילה? כן, אני אשים שייבת נעילה אחת. עכשיו אני צריך לראות מה זה ברידג', מה זה נק, אוקיי? כדי שאני אכניס את הרכיב באוריינטציה הנכונה, בזווית הנכונה. אז עכשיו אני רוצה לראות האם אני בברידג' או בנק. ואני סוגר את הווליום של הנק, ואני רואה שהגיטרה נכבד, אז אני יודע שאני בנק. מהמם. זה מעצבן להתקין את זה, ואז לדעת שעשית את זה הפוך. אז אני שם את זה, נכניס את זה ככה, מחזיק את זה עד הסוף. less likely ליפול. אוקיי. ואז צד שני אני צריך להחזיר את הרוזטה. אוקיי? רוזטה? כן. לאום הזה אני אתן גם קצת מקלחת שהוא יהיה גם קצת פחות פריקשן. אני מבדה שהרוזטה מסודרת, הרידום והטרבל כמו שצריך. נדק את זה עם היד. רואה שהזווית שלי נכונה. ואז מחזיק את כל הסיפור הזה. ועם הקלמרה, מהדק. זהו. לא צריך שזה יהיה חזק מדי גם. אוקיי. עכשיו אני כבר מרגיש שהמתג הזה רץ הרבה יותר כיף, נקי. בואו נבדוק גם שהכל עובד. Bridge. לא מכוון, אבל נקי, זה מה שחשוב. אוקיי? זהו, אני סוגר את הפלטה הזאת. אז זו שיטה מגניבה לנקות מגעים של מתג שלושה מצבים. בסדר? כמו לנקות, כמו לקחת כלב לרחצה. וואה. גיטרה עם פרווה. תחשוב על הקונספט הזה. יש לי תחום. זיזי טופ נראה לי עשו את זה. הם עשו את זה. זיזי טופ בטוח עשו את זה. גיטרה עם הכל, עם נצנצים, עם פרווה. גיטרה עם פרווה. שקט היום. אין שאלות. מה קורה? זהו. מזכירים לכם שכל שאלה שעולה בלבכם, אתם מוזמנים לשאול. אנחנו רק אוהבים לקבל את זה. אחלה. אז יש לנו
פוטנציומטרים נקיים, פתק שלושה מצבים נקיים. וואו, נשמע כזה קליקי גם עכשיו. כן, הוא נשמע כזה, אתה שומע את ה... כזה יותר צייטן. כן. את הפלאג יציאה אני פשוט מהדק. מבדה שהוא מודק, אוקיי? גם אותו אני יכול לקחת, זה מפתח חלן חמוד כזה. אני יכול לתת לו שפריץ קטן פנימה. בקטנה. ו... לקחת את זה. אז אתה כאילו יוצר סוג של מנקה קטורת. כן, סוג של חוטר. ואז אני פשוט... מנקה קטורת, לא יודע, לא ניקיתי קטורת. מעולם. ואז אני מוציא כל מיני ג'יפה ו... כל קצת יותר מגע שאתה מייצר, תורגם לסאונד בסוף, אין אפס. אוקיי? גם בוודא שהכל עובד לי, פיקס. חלק ונקי. זהו, אחרי שעשינו את זה, אחר כבוד, אני מפרק את המיתרים. הגיע הזמן, אתה אומר. הגיע הזמן. הגיע. כל הזמן הזה ועוד לא עשינו שום דבר, נכון? כן, כן. עשינו הרבה, תאמין לי, עשינו הרבה. אתה יודע, למנוע בעיות, זה הרבה יותר חזק מלפתור אותן. אתה יודע שזה נשאר את הרפואה הסינית. נכון. הרפואה המערבית עוסקת בלטפל בבעיות שלא עושים. לא, היא עוסקת בלשמר בעיות כדי למכור לך את התרופות, אבל זה נושא אחר, אנחנו לא ניכנס לזה. היום אנחנו ברפואה הסינית, אתה אומר, למנוע בעיות. למנוע בעיות, לגמרי. זהו, בני המיתרים האלה מבחינתי עשו את שלהם. כל הבדיקות עשינו, אנחנו יודעים הכל, אוקיי? כל אלה הולכים לפח. שינו פה קצת זילות מהפוטנציומטרים בקטנה. עכשיו, בדיקה חשובה. זה, וואלה, בא לי שכולם יהיו ממש אלרט. אתם יכולים לבדוק את זה אפילו בבית לבד עם עצמכם. לא לשבור את ההדסטופ. לא, זה בטוח לא. בדיקה מאוד חשובה ולא מובנת מאליה. אגב, שום דבר לא מובן מאליו. צריך כל דבר לבדוק. לא בדקת, אתה לא יודע אם זה קרה. אתה יודע, גם הבן אדם הראשון ששבר את ההדסטופ לא ידע שזה בעיה נפוצה. תלוי איפה. בגיבסון זה בעיה נפוצה, יש חברות שפתרו את זה. יש שיטות לפתור את זה. זה מבנה קצת שונה של הראש. אתה יודע, מתלהבים שבעצם גיבסון, הצוואר עשוי מחתיכה אחת, זאת הבעיה. ברגע שיוצרים צוואר שהראש שלו עשוי יותר מחתיכה אחת, הדבקה של שתי חתיכות בזווית זה יותר חזק. Okay. אבל אז אפשר להתווכח כבר על סאונד ועל מסורתיות וכל מיני שטויות כאלה. לא ניכנס לזה עכשיו. ככה, בגיבסון, העניין של הרקה, ground, אוקיי? הרקה עוברת, מחוברת לפוטנציומטרים, ונכנסת כאן לאינסרט הזה, איפה שהבורג הזה מותקן. וואלה. אני אפרק אותו, כן. מכאן בעצם הרקה מגיעה למיתרים. אתה יכול לשאול את עצמך, הרי בסטרטים, הקלו, איפה שמחוברים הקפיצים, יש עליו ריחות כזה שמולחם, okay. משם הוא מקבל הרקה. מאיפה הגיבסון מקבל את הרקה? דרך התיבת אלקטרוניקה שקודם ראינו, קדוח פה חור, עד לאינסרט הזה, וזה אמור לגעת בו ולתת את הרקה, שזה מתחבר לבורג, הבורג נוגע בטיילפיס, וטיילפיס נוגע בכל המיתרים, מגע מעביר מגע, ויש לך הרקה לכל הגיטרה. מגניב. עכשיו, יש מקרים שבהם החוט בפנים לא נוגע. אוקיי. Okay. מאיזושהי סיבה. אז צריך לבדוק את זה, אז אנחנו לוקחים את הפלוק, את האומטר הזה, רק בודקים מצב של מגעים, מצב של צפצוף כזה. זאת אומרת, אם יש צפצוף, אוקיי. אם יש צפצוף, יש מגע. אוקיי. נוגע במינוס. אנחנו רוצים. כן. נוגע במינוס. אוקיי. אוקיי? ונוגע פה בתוך ההברגה. ויש צפצוף. זה אומר שיש הרקה. אם הייתי נוגע פה, לא היה צפצוף. אוקיי. כי זה לא מחובר. אוקיי? אוקיי. זה גם לא מחובר. אוקיי? זה מחובר. עכשיו, אם זה לא היה קורה, אם הצפצוף הזה לא היה קורה, שומעים את הצפצוף? כן. אחלה. אם הצפצוף הזה לא היה קורה, אז היינו צריכים לשלוף את האינסרט הזה, שזה פעולה קצת אגרסיבית, אבל אלגנטית. אוקיי. להעביר את החוט כמו שצריך, להחזיר אותו חזרה ולוודא שהוא נוגע. אבל הווידוע הזה הוא מאוד חשוב. בסדר? אגב, סתם מה אתה לא מובן מאליו. למה צריך הרקה בגיטרות?
זה לא הרקה כמו של, כמו של קיר, אתה יודע, זה, זה... כל רכיב שעשוי ממתכת בגיטרה, mm-hmm. צריך להיות מחובר בעצם לגראונד, כדי שזה, שלא, כדי שהוא לא יכניס רעשים. רעשים. אוקיי, שהוא לא יכניס רעשים, בדיוק. אז זהו, אני אתחיל לפרט פה את כל, כל הדברים האלה. וואו. אתה שומע את החריקות? כן, ממש. כן, הוא לא קיבל שמן, אף פעם. אף פעם. אף פעם. שימון, אנחנו נשפוט אותך. קח לי אותה מהחנות as is. נפרק גם את החברים האלה. טופי, טופי, הוא מתמתח, החנות שלנו. אוקיי, טוב. מעצבן אותי הקטע הזה פה של הסריגים שקצת חותכים אותי. זאת אומרת, כאילו הסריגים קצת מבצפצים מעבר לפרטבורד? כן, כן. הם לא, זה לא נעים, זה לא כיפי. אוקיי? מה שאני אעשה זה דבר כזה. אנחנו נרפא את הגיטרה עם מסקינטפ. זה כבר, זה הרבה מעבר לסטאפ בסיסי, מה שאנחנו עושים פה, כן? זה סטאפ דלאקס, דלאקס. כלומר, כבר לוקחים ומשפרים את הגיטרה, מביאים אותה לרמה אחרת של פיל ושל סאונד ושל פרפורמנס. תראה, אני לא מתנגד. ברור. אני מרפא את כל הדבר הזה. אני חוזר הבא, אני מחוגג על הגיטרה הזאת. כן. רק הזאת. אוקיי? אוקיי. עכשיו מה שאני אעשה... היא כזאת מלבשת יהלום נחמדה. אתה רואה? זה משטח יהלום. ואני... לפני שאני מתחיל לעשות את זה, אני רוצה להדביק כאן קצת מסקינג טייפ. אז... קח כזה חבר, כדי להגן על העץ. אני רוצה רק לתת איזו נשיקה קטנה לסריגים כדי ש... כדי שהם ירגישו יותר פיין. Mm-hmm. אני אעשה דבר כזה, אני אניח את זה פה. יכול להישאר כאן, בצורה כזאת. אוקיי. אותו דבר גם צד שני. אוקיי? שקפיים, אין ברירה. ראי, זה לא דבר מושלם, אה? לא. גם לא הולך ומתחדד, אתה יודע. נקה. אני אשאיר את זה ככה, ואז אני, איך שאני מרגיש את הסריגים, אני רוצה לתת להם בזהירות. זה אגב מאוד פיין, זה גריט של 600 או משהו כזה. אוקיי. אני נותן להם בזהירות דבר כזה, ואני מרגיש שהוא ממש כזה מגלח את הקצוות החדים. אז אני מרגיש את זה, לא צריך הרבה. אתה עושה את זה ממש בעדינות. נכון. ברגע שאני מרגיש שזהו, אין יותר התנגדות, מרגיש שזה הולך חלק, בלי זיפים, כאילו אני בלי זיפים שמתנגדים לי, ואני גם מרגיש את זה ביד, זה פרפקט. אותו דבר, אני הופך את הגיטרה, בגלל שאני ימני, אני צריך להפוך את הגיטרה. אותו דבר, אני אעשה פה, אוקיי? ואני עושה את זה מאוד בזהירות, בלי... זה כמו שאתה עושה ככה עם הזיפים, אתה מרגיש את ההתנגדות שלהם. כן, כן. זה מה שאני מרגיש שאני עושה את זה, ועד שאני מרגיש שזה פתאום רץ חלק. ואז אני יודע שבעצם הורדתי את כל ה... גם שומע את זה. כן. אתה באמת מוריד שם משהו. כן. זהו. זה היה קצת, אבל זה, תקשיב, תיגע בזה. זה כיף. טוב, אחר כך. אחר כך תיגע בזה. אני יכול לעשות את זה שנייה. כן, אתה יכול לגעת בזה. עכשיו זה כבר לא חותך, אוקיי? כן. עכשיו מה שאני אעשה, לא גמרתי בזה, אני אקח גם שופין מאוד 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 עדין, אוקיי? שופין מיוחד, קודם כל הוא מאוד עדין, מאוד מאוד עדין,
יש לו צד אחד עגול. אוקיי. צד העגול זה כדי, הוא מיוחד בשביל סריגים, כדי לא לפגוע בעץ בעצם. עכשיו מה שאני הולך לעשות, אני הולך לעגל את הזוויות, כי אמנם גילחתי בעצם את הצדדים, עכשיו אני רוצה טיפה לתת, שים לב, כזה. זה אוקיי, הרגשתי שקיבלו כזה קצת פינה. הם לא קיבלו, הם פשוט... זה מה שיותר זול בגיטרות שהן טיפה יותר זולות. הפינישים, הדברים האלה. טוב, אני אעשה 1, 2, 1, 2, 1, 2. צורה כזאת. בעדינות. הצד העגול נוגע בעץ, לכן הוא לא פוגע בו. הבנתי. צורה כזאת. נותן לו זווית כזאת, נותן לו עיגול. מדינות פה, זרם על הגוף. אותו דבר הפוך, לצד השני. נזיז את החבר הזה, מפריע לי. לכם שאם יש לכם שאלות זה הזמן, בעצם כל הזמן זה הזמן, אבל עכשיו זה זמן, אתם יכולים לשתף את זה בכלל, אנחנו רק נודה לכם, יותר אנשים יותר עניין ויהיה לנו גם יותר על מה לדבר. הצד הזה עשוי, מרגיש נפלא. עכשיו צד שני, נותן חוויה אחרת של פלייביליטי. זה הדברים הקטנים שעושים הבדל ענק. פה אני נזהר ממש, כי אני מעל הגוף. נותן תנועות יותר קטנות. ועובר הפוך. אני כבר יכול לחזור לתנועות הארוכות. זהו, כיף לי. עכשיו מה שאני אעשה, לתת עוד פיין, אני אבודד רק את ה... קצוות. אוקיי. רק את הקצוות של השריג. הקטר הזאת נראית כאילו אתה החזרת אותה למפעל. בכמה דקות. בכמה דקות. כן, לעשות קצת פינישים, אתה יודע, שמגיעים אולי בגיטרות יותר יקרות, כן. אני לוקח כזה סקוטש מתכתי. אוקיי, ובעדינות. מבריק את שני העיגולים האלה שעשיתי, מאחד אותם. כן? אוקיי. צורה כזאת. אותו דבר צד שני. ומכאן אני כבר יכול לעבור. כבר לא צריך את זה. מכאן אני כבר יכול לעבור לניקוי הצוואר המסורתי שלנו. וזה עם סקוטש יותר עדין. אוקיי? לוקח ספרי קלינר שלב ראשון. אוקיי, איזה כיף. כן, אוקיי. חלק ונעים. לוקח ספרי קלינר. משהו... הפומפה שלו החליטה לא לעבוד. שאנחנו נעשה את דבר כזה, ניקח קצת ככה ונרצף את הצוואר, גם את הזווית. זה נותן עוד איזה הברקה קטנה לפעולה שעשינו.
זה לא שורט, זה לא עושה שום דבר, זה נטו מנקה. עושה דיפ קלינינג לצוואר. קצת כמו לנקות קערה מעץ. נכון, כן, זה לא שורט אותה. העץ יותר חזק מזה. זה גם מבריק את הסריגים. הנה, אני עושה את הפינות שעשינו קודם. כן, מעולה. כן. עכשיו אני חוזר לנושא שאנחנו כל שבוע מתעסקים בו, וזה הניקוי עם טרמפנטין, לא טינר. אתה אומר, כאילו, אתה כל פעם חוזר על זה, מעניין אותי על איזה סיפורים... או! איזה סיפורים עברת שאתה חייב להתעקש עליו. סיפורי זוועות. וזה אני נזהר, גם מה להגיד בעניין הזה, אני לא רוצה שאנשים יעשו טעויות. זה דיפ קלינינג אמיתי, כי זה חומר שממש ממש מנקה את הצוואר. רואה? וואה. כן. ו... עולם אחר. נגב את זה קצת. אתה רואה איזה פוליש ידני כבר? בואו נעזרתי את השנייה, אה? כרגע הצוואר ממש יבש, תכף נשים לו גם איזה שמן לימון, אוקיי? אבל לפני... זה עובר את הניקוי היבש כאילו. כן, הבטחתי שטיפה נייפה את הנאט ואת הפיל שלו. תכלס די כמו שעשינו לסריגים, אוקיי? אוקיי. אז מה שאני עושה זה דבר כזה. מסקינג טייפ להגנה, אוקיי? משני הצדדים. וגם... באזור הזה. לא רוצה לשרוט שום דבר, אוקיי? מגן עליו, מבודד אותו, הוא הופך להיות כאילו עכשיו... רק איתו אני מתמודד ולא עם שום דבר אחר. אוקיי? אוקיי. אתה רואה, הוא ממש רף, הוא כזה... הוא לא יפה ולא לא, לא כיף לגעת בו. כאילו עכשיו יצא בהתפסת פת מימדי. כזה. אז אני לוקח... יאיר יפת שואל אם אפשר לפרץ את דגמי כל אחד מהתרסיסים והמשחות. תודה מראש. קל. אני נעשה פרסומת, אלקטרוניקה הר ציון תל אביב. ג'לטונט C1, זה לסוויצ'ים? אוקיי. ג'לטונט פלאס, פוטנציומטרים. אוקיי. אלקטרוניקה הר ציון. אוקיי. יש שם בחור בשם בן ציון, בן אדם מאוד נחמד, שם קונים את זה. אוקיי. תרסיסים. אז החומר של ספרי קלינר של דודריו, שהוא פצצה. כן, שהוא... אתם יכולים לקנות אצלנו. ואז אני לוקח ככה. יש לי פה ארבע רמות של נייר לטש. אני יכול להרגיש אותם. הכי גס הוא 320. שגם זה, אגב, הוא דיברנו על רדיוסים ככל שיותר גבוה, נכון? אז ככל שיותר גבוה, זה אומר צפיפות יותר גבוהה. זה אומר שהנייר יותר עדין. אוקיי. ככל שהמספר פה יותר נמוך, זה 400. 320, הנה אתה. אני מרגיש את זה. אלעד מזרחי רושם שאתה מקצוע. Thank you, אלעד. זה 320, הוא יחסית גס. אנחנו הולכים מהגס אל העדין, אוקיי? אני מקפל את החבר הזה ככה, מקפל אותו עוד פעם ככה, ובוא תראה. מתחיל ללטש את הנאט בצורה כזאת. יש לי פה הגנות, אני לא שורט שום דבר. נעגל לו את הפינות, ככה גם מקדימה, נותן לו רדיוסים. יאללה ברקן רושה, ממש מקצוען וכיף אמיתי לראות. איזה כיף, אני... זה הכיף שלנו, שאנחנו נהנים מזה ביחד. לגמרי. כי אנחנו עושים את זה פה כל היום, אתה יודע, ואמרנו, אחד בשבוע נעשה איתכם ביחד. ממש ככה. זה כיף. אבל את כל הרדיוסים אני מלטש, מעגל פינות, נותן לו
גם לוק, גם פיל, הרבה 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 יותר נעים. לגמרי. עכשיו צריך להיזהר כשמלטשים למעלה, לא למחוק את החריצים, שלא נייצא מצב שאנחנו כל כך הרבה הורדנו חומר, שהחריצים כבר הופכים להיות שטחיים מדי, כי אז המיתר לא יושב בפנים. צריך להיזהר עם זה. אוקיי? אני בעיקר מלטש את הבודי שלו, את הפינות. אני אוהב את הפינות עגולות. עושה תנועות כאלה של לעגל פינות, אוקיי? במובן הטוב של המילה. תודה עם השמה. כן. אז 320 עשינו. יאיר רושם, אבי נזכיר לכולם שאתה אלוף העולם בליקוף מיתרים. נכון. מספר אחד בהחלפת מיתרים. בהחלפת מיתרים. הכי מהיר בעולם. כן. בהוכחות ובתחרות. כן. אם הייתי קצת יותר שחצן, היינו משתפים את הוידאו הזה עוד פעם, אבל אני לא הבנתי למה כולם כל כך התלהבו ממנו. החלפתי עשרות אלפי מיתרים בחיים, זה היה עוד סט, כאילו. אז עלינו ל-400, אוקיי? ואותו דבר, אני מתחיל ללטש. מעגל פינות פה. את הלמעלה אני ממש נזהר, אני לא רוצה להשטיח את החריצים של הנת יותר מדי. בעיקר מעגל פינות. שיהיה כיף לגעת בזה, אוקיי? שלא אתה מחזיק הקורד הזה, איפה אתה מרגיש שם איזה קוץ, כאילו, זה לא נעים. אותו דבר היה עם הסריגים, גב. אוקיי? יאיר רושה מבקש לשתף את הסרטון של החפות מיתרים. הייתי שם 20 קילו יותר, לא בא לי. לא, אתה גם תחליף מיתרים עכשיו. אתה יודע מה? כן, לא, אבל אני לא אעשה את זה מהר כמו שם. זכיתי שם בטלקאסט. אחלה, עשינו 400, עשינו, זה היה 320, 400, עכשיו אנחנו עוברים ל-600. אגב, יאיר, אתה יכול להיכנס לוידאוס במרכז הגיטרות של אבי גיל, ושאתה פתע את הסרטון. כן. תחסוך ממני את המבוכה. מעגל, פשוט מעגל. לא רוצה קוצים. רוצה להרגיש משהו נעים וארגונומי. מעניין אותי, מה אתה חושב, לא בדקתי, אני יכול לבדוק, אבל רק מהתחושה של מה, ואיך שזה נראה, איזה חומר אתה חושב שהנת הזה יעשה ממנו? זה סוג של פלסטיק, זה אפילו לא טסק. אפילו, אוקיי. כן, זה איזשהו פלסטיק מסורתי כזה שגיבסון משתמשים בו שנים, עוד לפני עידן הטסק. אוקיי. כן. זהו, ב-800, שהוא כבר ממש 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 עדין, אתה יכול כזה להרגיש אותו. הוא ממש, הוא כבר עושה את הפיין. פינות, עוד קצת בחזית שלו. אני אתן לו עכשיו קצת עם הסקוטש, כי גם הסקוטש הוא סוג של לטש, אמנם מאוד מאוד עדין, אבל גם הוא עושה איזה פעולה. ואז אני אנקה אותו גם. לא לפני, שאני אתן לו איזה צחצוח שיניים, זוכרים? שבוע שעבר? כן. למי שראה. נקות החריצים, חשוב. כן. להעביר חוד דנטלי. ולנגב. זהו, אני יכול להוריד את כל המיסוך הזה. נרגש אותו. נכון שהוא נראה יותר טוב? בוא נראה. כן, כבר אין לו את הרפנס הזה. כן, הוא מרגיש וכיפי ונעים. כן? כן, כמה דקות עבודה. אוקיי? נדע. כן. זהו, הצוואר יבש, ונקי. עכשיו אני יכול לשים את הדיטיילר. לא דיטיילר, סליחה, את ה... היידרייט. היידרייט. שהוא שמן לצוואר, שהוא בלי ריח. יותר נטורל, והוא גם מנקה, אגב. מדהים. יש פה גם כזאת יכולת ניקוי. אתה יודע מה חסר לי? מה? מוזיקה! אמת? השבוע לא שמנו מוזיקה, אז בואו אני אספר לכם מה קרה פה, אוקיי? תהיו איתנו עד הסוף. רגע, הכל נעלם, פתאום נעלם, אולי זה אצלי. מישהו אחר יכול לוודא שהסאונד עובד זה... תסתכל אם יש לך פה סיגנל. כן, אני רואה שיש סיגנל במיקרופון.
יש סאונד? נחכה שיגיבו, אבל מתן נמשיך. אוקיי. נסדר פה קצת בינתיים. לגמרי. יש סאונד, אביה רושם. יש סאונד, אביה? הכל עובד. הכל עובד. רושם סררה. אחלה, אז תקשיבו מה קרה פה. אנחנו היינו ככה קרובים לבטל את הלייב, למה? 7:30, הפסקת חשמל, כל האזור, לא רק אצלנו. כן, ממש. כן, כבר עשינו בטל אבנט וזה, מה זה, התבאסנו. פתאום 7:35, בום, זה לא, זה היה לפני, זה היה כבר ב-6:50. 7:35, חזר, אמרנו, יש, יאללה, נשים. אז שכחנו לשים מוזיקה, אז היום אני רוצה לשים מוזיקה. שימון? נשים. כן, כן. מה שתכננתי היום לשים, זאת אחת הלהקות שאני הכי אוהב, ever. לא, בוא נשים את זה בספוטיפיי. לגמרי. להקה ש... אחת החרטות הכי גדולות שלי בחיים זה שלא ראיתי אותם בלייב אף פעם. Rush. טופי. This is Rush. אוקיי. משהו היה חסר פה. כן. משהו הרגיש לי לא טוב, ליבש כזה. זהו, זהו, עכשיו זה יצא יותר טוב. טוב, אנחנו עם תום סויר של רש, רש להקה מדהימה, חולה עליה. אני לא איש של פרוג, אבל רש זה... זה חובה. כן, יהודי יקר גדילי, יהודי יקר. אגב, בסיסט על, מוזיקאי על, הכל על. זהו, אז יש לנו צוואר ששותה שמן, ניתן לו לשתות, אוקיי? אני גם דואג שטיפה שמן ייכנס פה בחריצים של הנאט, זה גם סבבה, שיחליק טוב כל הסיפור הזה שם, אוקיי? דבר מגניב שאני יכול לעשות, אוקיי? עם אותו מדיד, שומעים אותי טוב אגב, או שהמוזיקה חזקה מדי? כן, אבל נפרד על הרחוב, אבל ירושם. כן, נפרד. אתה יכול להנמיך קצת. רגע, סבבה. סבבה. אני יכול לקחת את המדיד רדיוס הזה שעבדנו איתו קודם, שאגב יש לו פה למעלה 12, גם למטה זה 12, אוקיי? ולכוון, בוא תראה, בוא תראה איתי, את ה-all pieces. אחד, אני אקח את המדרג שאני אוהב לעשות את זה איתו, הנה. את ה-all pieces של הפיקאפים. תראה, כשאתה מקבל את זה מהמפעל הם ישרים לגמרי. שטוחים. אבל הם מתכווננים, כלומר אתה יכול לשחק עם הגובה שלהם. זה כדי לפצות אם איזה מיתר נשמע נמוך מדי, גבוה מדי, אפשר להנמיך אותו, להגביה אותו. אוקיי. מה שאני אוהב לעשות, זה לשים את השניים הקיצוניים, את מי ומי, ממש פלאש עם הפלטה. אוקיי. אוקיי? אולי אפילו עוד טיפה. להנמיך אותם ככה שיהיו פלאש עם הפלטה. אוקיי. תתרגש מהלכלוך, זה קצת שמן. ואז אני מניח את המדיד, ותראו, אני יכול, אולי תראה מכאן, אתה רואה את זה? אני יכול להגביה את הארבע האחרים שיהיו ברדיוס בעצם, שיהיו יותר קרובים למיתרים היותר גבוהים. אוקיי. אוקיי? ואז אני בעצם מתחיל להגביה, שניים האמצעים הכי הרבה. נראה מה זה עושה. זה קטע, לא חשבתי שבאמת אפשר... כן, בשביל זה הם מתכווננים. לא חשבתי שהם מתכווננים. אז הנה, זה קצת נמוך לי. וואי, איזה מעבר. כן, ניל פרט הוא... אין. איזה נשמה ענקית הוא היה. ראיתי איזה דוקו עליהם, זה פשוט מדהים האיש, איזה כמה צנוע ואפילו חסר ביטחון. הוא היה עושה מדיטציות לפני כל הופעה, הוא היה מתרגש לפני כל הופעה, כי זו הופעה ראשונה שלו. ככה אני בודק, שניים האלה נהדר. לא הבנתי למה שקט כאן כזה מדי, נכון? הלייב הזה היה לי עצוב. לא עצוב, אבל היה חסר. כן, היה חסר. זה כי מיירנו בגלל ההפסקת חשמל. כן. כן, הכל היה בלחץ. אוקיי, הפול פיסס שלנו מסודרים ב-12. בוא תראה איזה יופי. בוא נראה. שני אלה ממש נמוכים. שני אלה טיפה יותר גבוהים. שני אלה ממש גבוהים. מגניב. אוקיי? אותו דבר אני אעשה בברידג'. אני עושה את השניים הקיצוניים, פלאש עם הפלטה. שלא יהיו שקועים, אבל פלאש. פלאש זה אומר אפס. אוקיי? ואז אני מתחיל להגביה, קודם כל את האמצעי.
בואו נראה מה זה עשה. אני מעביר את המדיד, אני רואה שזה עוד, אפשר עוד להגביר. כדי שזה יהיה באמת 12. אני אוהב את הסינט הזה. הוא אלוף בסינט, אחי. הבן אדם שר, תקשיב, גדי לי. שר, מנגן בס, וסינט עם הרגליים, או שמנגן סינטי ובס עם הרגליים. הבן אדם פסיכופת, כאילו, פסיכופת על מלא. אין דברים כמוהו, באמת. אגב, יש כאלה שלהם בעיה עם הקול שלו, אני חולה על הקול שלו. איזה קול. יהודי שאף פעם לא בא לישראל, אני לא מבין את זה. האמת שיריר מתקן אותך אומר שניל היה יהודי וגדי לי הוא נוצרי מאמין. גדי לי, אני מוכן להישבע שהוא יהודי בן להורים ניצולי שואה. זה מעניין. בוא נבדוק את זה. בוא נבדוק את זה. לדעתי ניל פירט לא היה יהודי. לא. גדי לי יהודי. שווה, אתה יכול רגע? You can google it for us. מי זה הבחור? יאיר. יאיר, תבדוק לנו רגע, תעשה לנו איזה ויקי. חידשת לי, אומר. תבדוק. תבדוק רגע, תעשה לנו איזה ויקי. כי אני אומר לך, כי אם כן אני, אתה לא מבין, כל המגדל קלפים שלי קורס. כאילו, אם היה משהו שהייתי בטוח בו, זה שאני מבין ברעש. כאילו. אוי, איך אני אוהב. יש לנו 12, לא? זה טיפה גבוה מדי. וגדי לי גם מנגן בפעמונים בעזרת האף. כן, בדיוק. אני כבר לא בטוח שגדי לי הוא אמיתי בכלל, אני אומר לך. כן, גדי לי זה כמו עם פול מקארטני, אתה יודע. זהו, יש לנו 12, מהמם. אוקיי? מבחינתי אפשר לנגב את השמן הזה, עשה את שלו, ואז תראו צוואר יפה ויוניפורם לוק כזה. זה כיף לראות שזה הגיטרה שלו. אינטרסנט. כן, אבי, תעשה עוד. אני אמרתי לך, אני לא מתנגד. למה לא? בכיף, באהבה. אנחנו גיברים, זה מה שאנחנו. אני גיב את הגיטרה, אני גיב את הסדר. עכשיו תראה איזה יופי. כן. תראה את מה שעשינו קודם עם היהלום, ממלטשת יהלום. וואה. איזה יופי, כן, תראה איזה יופי. פלאש זה אחד, אתה רואה שחשפנו מתכת חדשה, מבריקה בטירוף. וואי, נכון. וגם תראה איזה יופי, הסריגים עגולים והכל כיף כזה, אפשר להעביר יד. מוכנה לגדי לי הגיטרה הזאת. יאיר מאמץ שגדי לי הוא יהודי כשר. בבקשה. אחי, אם יש משהו שאני יודע, באמת. יהודי כשר שלא בא לישראל, לא בא להופיע בישראל, למרות שהם גם, לא אגיד, קהל עצום בו, כן? מדינה מטר על מטר, אבל יכל פרגן באיזו הופעה של רש בארץ, יכל פרגן. בייס אותי, באמת בייס אותי. טוב, מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו ננקה את הגוף, ניקח מסלית חדשה ליבש. גיטרה שלך די נקייה, אז אנחנו לא הולכים לעשות... אני לומד דבר שלהם, יודע לשמור עליו בחיץ. כן. אלעד מזרח ירושלים, נשמח לראות סטאפ לבאס כשיצא. יצא. אנחנו עושים הכל, עשינו אקוסטית, עשינו חשמליות סטראט סטייל. היום אנחנו, אמרתי לשימון, לספו לא עשינו בכלל, אז בואו נעשה ערב לספולים. לגמרי. ובירה השנייה, צ'ייסר שני חינם. זה ממש עניין של מתי. בס יקרה, אנחנו רוצים למתוח אתכם בסיסטים, שתתחילו להביא עניין, תרגישו קצת מקופחים ואז נעשה את זה. סתם. בקיצור. מריץ לה ניקוי סבבה כזה, כי באמת היא לא ג'יפה, היא די גיטרה די שמורה. תודה. אולי אפילו יש מקום לגעור בך, שמעון, שאתה לא מנגן מספיק עליה. או שאני לא מנגן מספיק, או שאני שומר עליה יותר טוב מדי. לא יודע, אני לפי מה שאני רואה זה לא מנגן מספיק. בשטח רואים לא מנגן מספיק. לא מפחד אגב נקות גם את הפיקאפים, כל עוד אני מנגב אותם מהר ולא נותן לשום חומר להישאר עליהם. אז הניקוי פה הוא לא דיפ קלינינג, הוא ממש... קורה מהר וסבבי כזה. אוקיי, הטופ נקי, איזה יופי. שייני. נכון? זה חומר מדהים, חבר'ה. חומר הזה הוא חומר טיל בליסטי, הספרי קלינר הזה. הספרי קלינר של דדאריס. כן, יש להם גם ריח של קינמון, שאני אוהב קינמון נורא. שזה חתיכת טאץ' שאין בשום ספרי אחר. אין, כן. לא עושים את זה. נעשה את כל הגוף.
יש איזה זה, יש איזה קטע, שאתה מריח את הגיטרה שלך, אתה מנגן על הגיטרה במריחה טוב. לא, אבל זה לא נשאר ריח כבד. לא, זה נשאר... אתה עובד עם זה בעיקר, אחרי זה זה סבבה. לא, למרות שאתה... אני מרגיש קצת נטיפות של זה. אין איזו תחושה של נייסנס. זהו, יבש. היבש זה משהו קצת ענקי, תדעו. כמו סבון ידיים, שהריח לא באמת נשאר על הידיים, אבל משהו, משהו נשאר, אתה יודע? כמו שאתה מוריד את הזבל. משהו נשאר! משהו נשאר. That's one way to look at it. כן. זהו, נעשה את ההדסטוק. ננקה את החבר הזה שהגלנו לו את הפינות. שזה ענת. למי שדוע בחלק הזה. ואז יבש. זהו. עכשיו, טיפה נחזק מפתחות כיוון. כל רכיב, שוב, לא לקרוע אותם ולא over-tighting it. כל רכיב שהוא לא מחוזק, רוטט, רוקד, פחות סאונד, אין אפס. אז אנחנו מוודאים שמחוזקים. במקרה הזה אני רק מוודא, כי אני קולט שטיפלנו בה לפני איזה חודשיים, והיא פחות בדברים האלה ידי שם. גם בעצמי, מדי פעם מוודא שהיא מחוזקת. מחוזק. וגם את החלק האחורי, קצת מברג הנכון, כמו של המברג הנכון, כאן. את הברגים של כל מחוזקים. שוב, לא לקרוע את זה, רק לראות שהכל מחוזק. כל הרעיון במיינטננס בכלל זה לייצר הרבה רווחים קטנים. כל בורג שחיזקת, כל דבר ש... טיפת שמן ששמת, זה... בסוף זה מצטבר לכדי חוויה אחת גדולה. שומעים את רעש או שרק אנחנו שומעים? מקווה ששומעים. The working man. זהו, יש לנו גיטרה נקייה. אוקיי? עכשיו מה שאני רוצה לעשות, אותו דבר עם אותו חומר אגב, אני יכול לנקות גם את הניקלים, אין שום בעיה עם זה. מגניב? כן. הם גם חדשים, הם לא בלי קורוזיה, בלי שום דבר, אז זה נטו להוריד לכלוך ולהבריק אותם, זה אחד. עכשיו, עוד בעיה שקיימת בגיבסונים, הנה רואים שקצת ניגנת, יש פה טיפה ג'יפה באזור של המיתר השישי. אז אני מאמין לך שניגנת, שימון. אתה רואה? שומעים רעש? יש הוכחה. כן, תראה, אני קצת מטליס, אז אני מנגן הרבה על האי. אוקיי. בבקשה, קיבלת גם סיבה. סבבה. מה שאני רוצה עכשיו לעשות, תראו, החריצים האלה של המיתר, מה שקודם סידרנו בסופרים, אוקיי? אם הם חדים מדי, הם יכולים ליצור קריאה של מיתרים, אוקיי? אז מה שאני עושה זה דבר כזה, אוקיי? אני לוקח את הנאט שלי. גם בסדר דרך אגב ששומעים רעש. שומעים? כן. כן? בואו. אני לוקח את הנאט שלי ושם אותו פה. את הנאט? כן, את ה... סליחה, את הטיונומטיק. כן, זה טיונומטיק, ושם אותו במלחץ הזה רק כדי שהוא יחזיק לי אותו. זהו, לא צריך, לא חזק. ואז אני לוקח מסקינג טייפ, כי אני לא רוצה לפגוע בניקל. מדביק את זה ככה. בצורה כזאת. ואז בעצם רק העוקפים כזה בחוץ. אוקיי. אוקיי? ואז... רגע. שנקרא זמן חיפוש כלים. זה גם פקטור. פקטור לגמרי. אוקיי? היה לי רשת קצת יותר אגרסיבית מזאת, מה שהחליטה להתחבא. טוב, נשתמש בזה. anyway, מה שאני עושה, אני שם, בוא תראה, הנה היא פה, כבר הכנתי אותה פה. אתה מבין? אין, אפשר לסמוך עליי. בצור, אני שם טיפה
ספרי שומני, לא הרבה. אוקיי? אני לוקח מברשת מפלדה ומתחיל טיפה לקרצף את החריצים האלה. זה בעצם מוריד מבפנים את כל השפיצים והגרדים, כל מה שיכול לקרוע מיתר. זה מחליק את החריץ, אוקיי? את הגרוב הזה שהמיתר יושב בתוכו. סיכוי לקריאת מיתר, אני מרגיש, זה יותר חלק. סיכוי לקריאת מיתר עכשיו הוא הרבה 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 יותר נמוך. אוקיי? אני יכול עכשיו לקחת גם את המברשת מתכת הזאת, נשים עוד טיפה חומר, בקטנה, וזה נותן לזה עוד איזה פינס. אתה רואה איך זה מבריק אותו? רוצה לראות? אפילו ייתן לו כזה דבר. תראה איך הוא מבריק את ה... עזוב אותך מהשחור שתכף ננקה אותו וזה יהיה מבריק מדהים, כן? אוקיי. Okay. אבל הראשים, תראה איך הם חלקים עכשיו, אני גם... כן. את החריצים, את הגרוב, איפה שהמיתר יושב, חשוב לי לעגל ולהחליק. Less likely לקרוא המיתר ככה. חבר'ה, אנחנו לא ממהרים. אנחנו עושים את זה all nine yards. תחזיק. זהו, עכשיו אני מוריד את ההגנה. אוקיי, ואז אני לוקח מברשת מפלסטיק, אני אקח אפילו אחת יותר גדולה שזה יהיה. שם, אותו דבר, חומר ניקוי שמשמן גם. משפריץ פה קצת. ו... אז זה גם מוריד את כל הג'יפה של האצבעות שהייתה קודם. תראה איזה יופי. כמו חדש, לא? ממש. זהו, אני יכול לפרק אותו, ואז אני אקח את זה לשם, נגיד מעל הפח כזה, ולעשות חלוך, ואז אני ממש אשטוף אותו. חומר ניקוי שגם משמן. זה בדיוק מה שאני רוצה מרכיב שהוא מכני בסוף, כמו הקינמטיק. כמה שיותר יזוז בלי... בדיוק. בלי פריקשן, בלי פיקוך. זהו, הנה, כל הג'יפה שהיה על מיתר שישי נעלם, אוקיי? נהדר. עכשיו אני אייבש אותו. אני יכול גם להגיד אותו אחרי מכון הניקוי שעשינו קודם. להבריק אותו. Closer to the heart. שירים יפים באמת. איזה יופי. רואים שה... וואו, זה מבריק. זה מבריק ועגול. וחלק. אתה רואה, אני ממש מרגיש את זה עם הציפורן, זה לא חותך ולא... יותר כיף. כאילו אם הייתי מיתר הייתי יותר מבסוט. אם הייתי מיתר הייתי יותר מבסוט. זה משפט חזק. ציטוט היום. כן, הציטוט היומי. את החברים האלה ככה. שני אלה גם, אתה רואה, הם גם קצת ג'יפות, אוקיי? אז גם, אני אתפוס אותם פה. מקלחת. ואז גם ככה מעל הפח פה, בלי ללכלך שום דבר. נקי. נקי. נהדר. תודה רבה. תודה לך. תודה לך. ואז אני ככה מייבש את הדבר הזה ככה. בגבת. תראה איזה יופי.
לא יודע, לי זה עושה את זה. גם רוצים. אני לא יודע אם אני לבד בזה. אבל לי זה עושה את זה. נראה חדשים. כן. מטופלים, מטופלים. מטופלים. זה הדיבור. עכשיו תראה, נכנס בלי בלי כל הסקוויקינג. נכון, היא הייתה חורקת בטירוף. בלי כל הסקוויקינג נויז המעצבן. הייתה חורקת בטירוף. שם אותם בערך, אני לא צריך ממש עכשיו לדייק בשום דבר, זה צריך להיות כזה בערך. אחרי זה אנחנו נטפל בכל המדויק. יש לנו את זה פה, ויש לנו את ה... של הטיילפיס. אז גם אני עושה להם שטיפה. הם יחסית נקיים, לא צריכים משהו אגרסיבי מדי. עושה להם שטיפה. או, רגע. רגע. שומעים רעש? איך זה מרים את האווירה ברגע, אה? בשנייה, אחי, זה מוזיקה. ופה, בגלל שהם מחזיקים את כל המשקל של המיתרים, אני אבוא לקראתם עוד טיפה ואשים איזה פסטה ואפזר אותו ככה. אוקיי? אוקיי. ואז אני אכניס את זה לפה. מה אתה עושה שימון חמלי? מה? כפו לי כבר. אוקיי. יהיה בסדר. אני מקווה. יהיה בסדר. זהו. ואז תראה, אין סקוויקינג נויז ואין שום דבר. נכנס כאילו כלום לא קרה. נכון. כיף. עכשיו תראה, אני הולך לעשות משהו בטכניקה מגניבה שאני מאוד אוהב לעשות בלספולים. ראינו את זה אגב על הסופרים ולא אני עשיתי את זה. אני רוצה לנעול את הדרגים האלה עד הסוף וחזק יחסית. חשוב מאוד להשתמש במברג הנכון, לא ליצור כל מיני ג'יפות וקריאות במתכת. זהו. חזק. עכשיו... אנחנו מוכנים להתקנת מיתרים. הלחצת אותי עם ה-10% סוללה. באמת שאני מה לעשות. כן, שאלות? מה זה? שאלו את אריק ליבסון מה עשו לו הגיטרה האהוב עליו, ענה שזה שבשיר הזה. נכון, זה... שיר מדהים. את זה אנחנו צריכים לשים במקום. בסים בבסים, רבלים בטרבלים. בכלל, הלחן של השיר הזה הוא כל כך מרגש, כאילו... מאוד ג'וסי, מאוד... מלא חיים. כן. כן. עוד זורם כזה. שימון ביקש NYXL 1046. נכון, שימון? כן. יפה. מה שאני הולך לעשות... תשמור לי את הקוד רק. תפסיק. תביק. אחרי זה, נו. טוב. אני פותח את הבאסים. אני הולך לעשות warp around. אוקיי? אני הולך לעשות את זה, אבל לא בצורה המסורתית. אוקיי. ואני אסביר לכם גם תכף למה אני אוהב את זה. אני שם את זה הפוך. לא כדי להיות מיוחד, או מגניב, אלא כי באמת אני חושב שאני מרוויח מזה משהו. טכני. הנה, זה בדיוק הסולו עכשיו, נכון. אמר שזה גם לא לתת הכי הרבה רגש בגיטרה. זה סולו מדהים. במשך שנים, ואל תכעסו שאני אומר את זה, הרגשתי שלייבסון הוא החוליה החלשה. כן, חוליה החלשה, כי תשמע, אתה מתמודד פה מול גדי לי וניל פירט, אה? זה לא פשוט. אבל עם השנים התחלתי להעריך אותו יותר, כלומר, אני לא חושב שהוא בלגה שלהם עדיין, באמת שלא, אבל הוא לא חוליה חלשה, זה לא מילה ראויה להגיד עליו. אוקיי? ואז אני הולך לעשות warp around, מה שנקרא. אוקיי? אוקיי. קודם כל אני מסובב את כל המפתחות שיהיו כבר עם הפנים אליי. ככה מנצחים תחרויות, אה? יש לי מחנות. כן. אתה יודע, אסטרטגיה זה חצי מהקרב. כן. ואז אני לוקח את המיתר הרביעי, בכוונה, מהאמצע. אתה רואה? הוא בעצם מטפס כאן. עשית אותו כאילו מי... כן, כמו נבל כזה. עכשיו שואלים אותי הרבה על הקשירה של המיתרים. סליחה. מכניס, נמצא מינימום מיתר, מקסימום קשירה.
סלאק, זה כזה בטן קטנה. סיבוב. סיבוב מתחת. נעלתי אותו, להתראות. שהוא יושב על החריץ שלו. איך אני אוהב את המטעים של דדאוי. חבל הזמן. דיוק בכל... אין דברים כאלה. שמתי בכוונת הרביעי ראשון כי הוא אמצעי וכדי שהטלפיס לא... כן, שהטלפיס לא יזרוק לי פה. עכשיו אני יכול לחזור לשישים בעלי, הוא כבר פחות משנה עכשיו. אוקיי? סלאק, סיבוב. סיבוב מלמטה, קשירה. רואים את זה? בוא נעשה. כן, שהמיתר דורך על עצמו. בדיוק, נותן לו נעילה. סובב. חותך. תכף אני אסביר למה אני אוהב את זה. גם זה סלו טוב אגב. קלאסי, אבל טוב. נגיד, סתם שאלה שאני רוצה לזרוק לאוויר. כן. מה החשיבות של לחתוך את הקצה של המיתר אחרי שאתה מסיים ללפף אותו? כי אני צריך את כל האורך הזה, בוא תראה. כשאני אוכל לייצר את הקשירה, אני צריך שיהיה לי מה להחזיק. אם אני אקצוץ אותו מראש, אני לא אוכל לעבוד. תראה, אני מחזיק את זה ככה, זה הידית שלי. אוקיי? ואז אני... בטרבל, אם אתה זוכר, אני עושה את זה שלוש כאלה. ילד מזרחי אומר, אחרי הרבה זמן עם אגוסטין ואכזבות, דדאריו מעולים, גם הניילון. כן, נכון, גם נכון. מבחר לא נורמלי של... גם בקלאסיות, כאילו בהכל. תנסה את ה-EJ45 או 46 TT. זה באמת... דדאר מפגר. בכלל, כל המבחר האדיר שלהם פסיכי. לא, אבל גם כל מוצר הוא באמת מדויק, וזה לא סתם מבחר, זה לא מבחר בלשם מבחר, זה כל מוצר יש... זה חברה מאוד הייטקית כאילו בקטע הזה. סטיינם הרבה יותר ארוך והבאסים מעולים כשהמיתם של דריו. כן. כן? באופן כללי, אני גם, מהניסיון שלי, המיתרים של דריו ובכלל, אלה שהם כאילו יותר יקרים, אבל זה... יש סיבה שהם יותר יקרים, כן? הם באמת פשוט מיתרים שככל שאני פחות... ככל שאני מנגד עליהם, אני פחות חושב עליהם. טוב. המוזיקה חזקה מדי, חבר'ה? אני מקווה שלא, וגם אם כן, זה לא... אוקיי, למה אני אוהב לעשות את הוורפ אראונד? אוקיי? אוקיי. קודם כל זה יפה. אבל זה לא הכי חשוב. יש איזה קטע. כן, יש איזה קטע. זה נראה כמו נבל כזה, זה אחד. Okay. שתיים, יש איפה להניח את היד. במקום להניח פה את היד באיזה שקע, זה כאילו מקום להניח את היד. לפעל מיוטינג, לכל מה שאתה רוצה. אוקיי. זה שתיים. שלוש, הזווית, תחשוב שהייתי לוקח את הזווית מפה לפה. הייתי יוצר זווית כזאת. מוזיקה נבלעת ברקע ולא מפריע. מגניב. מגניב. המוזיקה בסדר. זווית כזאת מפעילה המון לחץ, unnecessary pressure על הטיונומטיק. אם השנים היא מעקמת אותו והוא מקבל בטן, הוא מאבד את הרדיוס שלו. אוקיי. כל הדבר הזה מתחיל להתקפל. תראה איזה זווית ברי... איזה זווית ברייקין יפה. לא צריך יותר מזה. כן. למה אני צריך לבוא מלמטה? אוקיי. אז אני גם יש לי מקום ליד, שזה כיף, מגניב. גם זווית יותר סבבית ובריאה. גם הטלפיס מוברג עד הסוף למטה וכזה יותר פירם לי לתוך העץ. וגם הזווית סבבה. כלומר, מבחינתי כל היתרונות. אני לא רואה שום סיבה לעשות את זה אחרת. וזה אני, יכול להיות שאחרים יחליטו אחרת ויתנו טענות אחרות, וזה בסדר. אנחנו פה כדי לשתף מה כל אחד אוהב. אוקיי? מיינטננס, רק עכשיו מתחיל הסטאפ, עד עכשיו לא היה סטאפ, לא היה דבר כזה. סטאפ זה הקרם בסוף, אוקיי? כשאני נאלץ טיפה להלחיץ, יש לי 4% במצלמה. יש לך 4% בסוללה, שנייה אחת. בסוללה.
אז אני אתחיל כבר סיכומים, אוקיי, חבר'ה? מה שעשינו עד עכשיו בעצם זה בדיקות, מיינטננס, את כל התחזוקה, אלקטרוניקה, סריגים, ניקוי, טיפלנו בנאט, שהוא יהיה יותר נעים ועגול, טיפלנו אותו דבר בטינומטיק, התקנו מיתרים. עכשיו, אחר כבוד, מתחיל השלב של הסטאפ, סוף סוף. עכשיו מתחילים לכוון דברים. אז אם הסוללה שלנו תיגמר, כי אני לא עושה חשבונות של זמן כמו שאתם שמים לב, אני עובד כמו שאני עובד, אוקיי? אם הסוללה שלנו תקרוס, אז שיהיה לכם ערב טוב, וסוף שבוע נעים, ואנחנו נתראה שבוע הבא עם עוד איזה גיטרה מעניינת, כי אנחנו מאוד נהנים לעשות את זה. אז בואו נתחיל, מה שאני עושה עכשיו, אני מכוון את הגיטרה לפיץ'. שימו, אתה מכוון למי, נכון? כן. אתה יודע מה, יש לי רעיון, האמת. אתה יכול לחבר שנאי ונוותר על הקונדנסור פשוט. כן, אז אני מקווה ש... בבקשה תעדכנו עם הסאונד בסדר, אני מתק את המיקרופון לקונדנסור. אולי ישתנה קצת, לא בטרור. בסדר. תודיעו לנו אם יש הבדל בסאונד או לא. רק שאני גם תקוע בזה... כן, תשאר ככה, זה בסדר. לא נורא. יותר חזק. יותר חזק? וואה. השאלה אם הוא נשמע טוב או לא. מאמין שכן. כן? טוב, הוא בודק ישור לצוואר שוב עם מיתרים חדשים. סאונד הרבה יותר ברור. וואלה. אתה אומר, מגניב? אז פשוט נשאר עם המיקרופון של הטלפון פעם הבאה. מגניב? אני בודק את הישור לצוואר. אני חושב שצוואר שלנו ישר לגמרי כמו שהגדרנו אותו קודם. אני אוהב לתת טיפה רליף, לא הרבה. תחפש את הסאונד הזה של הרליף. זה החלם שלי. נשמע מצוין. תודה על התגובות, תודה על הפידבק. נשחרר אותי. אתה יכול לראות? נראות טיפה. 6-9 אלפיות רליף. זה הכל. מגניב. אוקיי? בסריג ה... שריקה 16, נראה שאני מאוד גבוה, אני מניח 1.5 מילימטר. שוב, זה התחלה, אחרי זה אני אעשה הכל לפי פיל. את אבי שומעים פחות. כן, כי קודם יש לי מיקרופון שאני פשוט מצביע אליו, אז עכשיו הוא מנותק. טוב, תשאר איתו פעם הבאה. אוקיי. ניצק! אוקיי. תעזור לו קצת. טוב, זו תקופה כבר יותר מתקדמת של ראש. כן. כן, Dreams Beyond Control, זה שם יפה לאלבום, וואו. כן, אני גם ממש אוהב את מה שאני שומע, אני שמור את זה לאחר. הרבה סינטיסייזר, כן. וואו, אני אוהב את זה. 80s. מאוד אוהב את זה. כן. הגעתי, אני שם. אני ב-1.5 מילימטר בסריג ה-16. מיתרים חדשים אפילו מקבל עוד טיפה גובה, כי הם פחות כזה ש... פחות מאורחים.
טיפה מנמיך את הפיקאפים לעכשיו, אחרי זה אנחנו נכוון אותם ממש על מלא. הגעתי. עכשיו מה שאני עושה, אני נותן סטרץ' ממש עד המפתח אני מגיע, וגם פה אני מרים. ה-NYXL אגב, הם מיתרים שפתחו אותם במיוחד למערכות רמולו. וואלה. כן, אין פה מערכת רמולו, אבל זה מתכת שהיא עשירה בפחמן, ופלדה עשירה בפחמן שיש לה קצת זיכרון. כלומר, היא חוזרת יותר לפיץ' יותר מדויק אחרי דייבים רציניים, קשרים צפים. מעולה. אני דווקא אחד שאוהב להגן קצת הרבה בבנדינג, אז גם תורם. אז מחזיקים פיץ' בצורה מדהימה. ודאי שפה יושבים אחרי זה, יפה זה, יפה. וואו, זה ממש שקיף לגעת בזה. כן? זאת אומרת, זה נעים, זה חלק. זה נראה כזה נוצץ. כן. מכוון שוב, תראה עכשיו, בגלל הסטרץ' היא נפלה באיזה רבע טון. בבקשה. עכשיו מה שאני רוצה, עם כל הצער שבדבר, לעצור את השיר הזה זה לא פשוט בשבילנו. אבל אני עכשיו רוצה בעצם, אחרי שכיוונתי סטאפ מאוד מאוד תבניתי נקרא לזה, לבדוק עניין של זמזומים, אז קודם כל, אקוסטיקלי נשמע פיצוץ הגיטרה שלך, אני חייב להגיד לך. תודה רבה. נשמע טוב. עכשיו, מיתרים פתוחים, נשמעים פיצוץ, הענת בגובה טוב. עכשיו אני אבדוק את כל הסריגים. הרבה זמזומים, חוסר דיוקים, כאלה. רואים שאתה לא מנגן כמעט בכלל באוקטבה הגבוהה. כן. כמעט בכלל, אתה יודע למה? למה? היא לא broken in. אני מרגיש את זה. וואלה. היא לא broken in. הכל פה broken in, האוקטבה הגבוהה לא. כלומר, אתה מרגיש שהיא... באמת ש... בתולה לגמרי, לא מבינו עליה. האמת שקראת אותי. קראת באלף, כי... קראת אותי! קראת אותי. אני באמת, אני יותר... בגיטרה אני יותר rhythm player, אז... כן. לא רוצה ללגל עקומי. האוקטבה הגבוהה שלך בתולה לגמרי. יש הבדל משמעותי בין האוקטבה הנמוכה לגבוהה. כלומר, רואים שלא נגנו עליה, היא לא broken in, היא מאוד... וואה. יש לי מה לעשות עליה. נושא כאלה. קטע של הברייקין מאוד חשוב. כן, זה מה שהופך גיטרה מחדשה מהקופסה ל... זה מאוד, זה הופך יותר מוזיקלית. כן. נותן לה שבח. מס שבח. משבח אותה. טוב, תשמע, יש לנו פה אקשן. פיצוצים, בוא תראה. תחילת הסרטון, זה היה לפני יומיים בערך. ראינו גיטרה שהיה לה אקשן נמוך, אבל עם בעיות. כלומר, אוקטב העליונה סתומה, נאט מאוד קרוב. פה אנחנו רואים סטאפ שהוא יותר סבבה, כלומר, גם אוקטב העליונה מנגנת טוב, גם הגובה בנאט סבבה. גיטרה שאין לה בעיות גיאומטריות, שצריך לפתור אותן. זהו. כל מה שנשאר זה באמת לכוון פיקאפים. גם, אני אתן איזשהו גובה תבניתי, ואחרי זה אני הולך ועושה את זה עם מגבר שאני מכיר ואוהב. לגמרי. אוקיי? נותן פה בברידג' נותן 1.5 מילימטר מהפולפיס. אוקיי, האמת שזה יהיה שם כמעט אותו דבר בטרבל סייד, אולי טיפה להגביה. זה רק נקודת התחלה, זה לא אומר שזה יישאר שם. אני בלס פולים אוהב שהברידג' קצת נותן אוברדרייב כזה. הסאונד של הגיטרה. Yeah. Okay? Yeah. ו...
של 2 מילימטר בנק, כי אני לא רוצה שהוא יהיה מדי. אולי ספולים הם מדיות בנק בהרבה מקרים. אז שוב, זה נקודת פתיחה, זה לא אומר שאני אשאר שם, וטיפה מנמיך בבאסים. זה גם? אבל שיהיה איזה סטארטינג פוינט. לגמרי. הדבר האחרון שאנחנו נעשה, לפני שנגיד לילה טוב, זה אוקטבות. אוקיי? אני מפעיל 3 טיונרים, יש לי פרלמנט, אמרתי לכם את הפעם, לא? יש לי פרלמנט של טיונרים שאני אוהב שהם מתווכחים ואני אוהב לסוק ביניהם. זה נותן לי תחושה של כוח. אני באמת לא סומך על טיונר אחד לבד. אז יש לי גם את הפיטרסון, שהוא סטרוב כזה עם הגלגלות. יש לי גם את הקורג הזה שהוא נחמד, הוא יותר גס, ויש את הפנדר הזה שיש לי אותו 23 שנה ואני מת על הפיט שלו. אז אני מכוון את המיתר הראשון ואז נגן הכל. נסריג 12, אני חושב קצת גבוה מדי. ברגע שהוא גבוה מדי אני מרחיק את האוקף. אני מסובב ומרחיק, אתה רואה, אני נוסע אחורה. עכשיו ברגע שיש פה גם פחות לחץ, בגלל שהזווית פה פחות קטלנית, הכל יותר סבבה. אוקיי? יוסי בן זקן רושם שאתה אלוף. תודה, אני אלוף משנה. אלוף משנה. הנה, טיפה עדיין גבוה. זה עוד איזה סיבוב. עכשיו, גם זה ששימנו אותו וניקינו אותו, הכל זז חלק, הכל כיף. יאה. לא יודעת אם אני צריך לתפוס את זה, כי המסכים שלהם אפורים. תצא. מיתר הבא. גבוה מדי, כצפוי. המשך את בי קצת אחורה. קצת הגזמתי, טיפה קדימה. תנו לו טיפה להבין מה הוא שומע ולקח את הממוצע של הדברים. זה לקח את הסוסטיין של המיתר. בדיוק, כי הוא לוקח את הפלאק הראשון, את הפלאק, הוא תמיד מראה אובר פיץ'. אז לא ישר ללכת, כלומר, לא, תהיו אתם הבוסים שלו, בקיצור. שלא הטיונר ינהל אתכם. יש משפטים שקורים רק פה. אל תיתנו לטיונר לנהל אתכם. הטיונר עובד אצלך. לא אתה אצל הטיונר. לגמרי. די. גבוה. נלך אותו אחורה. הכל זז, הכל רץ חלק. כיף, תענוג. גם רואים את זה במצלמה, זה יוצא מצחיק. טופי!
בוא. שב איתנו. אתה רוצה לך לנו כתבות? כן, כן. טופי כבר בן 11, 11 שנה הוא מלווה אותי לכל... לאן שאני לא הולך? 11 שנה הוא מכוון איתך האוקטבות. וואו, הוא כבר רגיל לכל הסאונדים. בכל שבוע. כן. תשתדל לעשות את זה כל שבוע. כן? כן. תודה רבה שהצטרפתם אלינו. תודה רבה. יאללה, אז מה אתה מאחל אבי? מילים אחרונות. מילים אחרונות? מה... להיום. להיום מילים אחרונות. רק טוב. רק טוב. שמחה, בריאות, גיטרות, מוזיקה, ג'וי, הדברים הטובים בכם. אין לך את זה באותו גנרי. אה? אין לך את זה באותו גנרי. אחי, זה לא קשה, אמיתי, אמיתי, זה גם הכי קשה להשיג. יודע מה? אני איתך. אה, אורן, מכרתי לך את זה. אגב... יאללה, חבר'ה, תודה רבה למי שצפה. תודה. ונתראה בפעם הבאה. לגמרי. אנחנו פה, אנחנו עושים את זה כל שבוע, כל פעם משהו אחר, סיפור אחר, גיטרה אחרת. תמיד יש... אבל אותם טיפוסים. אתם עדיין תקועים איתנו. הגיטרות מחלפות, אנשים משנים. יופי, אז... יאללה, לילה טוב. לילה טוב, תודה רבה. תודה, see you, bye.